ערב טוב. השיעור הזה בעזרת השם יהיה לעילוי נשמת ישראל בן פני ומלכה בת ברכה, וגם לעילוי נשמת יונה בן שרה קלילה ואנואר בן תופחה, ציון בן זכריה, רביד בן יוסף, סיני בן הנט, ומשה בן ג'וארה. אני שמח בעזרת השם להיות איתכם פה היום בהרצליה. היה לנו כאן שבתון אצל הצרפתים שם בהרצליה פיתוח אתמול, ועכשיו הייתי שם במרינה גם כן, מול המרינה שם, דיברתי שם בבית כנסת שם בבניין. ברוך השם, יש איזה תיקון עם הרצליה, הנסיעה הזאת. הגעתי למסקנה קצת מוזרה, אבל לצערי אמת לאמיתה, שכמעט אף יהודי בעולם לא יודע את האלף בית של היהדות, את הבסיס של היהדות, שבלעדיה אין על מה לדבר בכלל. כשאני אומר הבסיס, אני מדבר 13 העיקריים של היהדות. יש כאלה בסוף התפילה בשחרית, קוראים את זה מהסידור, אז אחרי תקופה של כמה חודשים הם יודעים את זה בעל פה. אז אם אתה תגיד להם, הם דקלמו את זה. בגלל זה שמו את זה בסידורים, כי יודעים שאף אחד לא יודע את זה. רוב האנשים ממהרים, אתם כבר תעלינו לשבח, אומרים בדרך לרכבת או בדרך הביתה, אז ודאי שאין להם זמן לסחירות ולעיקרים, אז הם לא יודעים את זה. אבל גם אלה שיודעים את זה לא מבינים מה ההשלכות של זה. לפני שאני אלמד את זה אחת לתמיד כמו שצריך, בעזרת השם, קודם כל בוא נדבר על ההשלכות של מי שלא יודע את זה, או שמי שלא מאמין בזה, שזה עוד יותר גרוע. תכף נסביר. באמת היום, אם מגיע גוי ורוצה להתגייר, זה מאוד נפוץ היום, ברוך השם, הרבה גויים רוצים להתגייר. כשהגויים באים להתגייר, הדבר הראשון שבוחנים אותם בבית דין על הדברים האלה, מה זה? 13 עיקרים של היהדות. 13 עיקרים של היהדות בוחנים את הגוי על זה. אם הגוי לא יודע את 13 עיקרים של היהדות, ואת עשרת הדיברות, ואת החגים של עם ישראל, ואת למתת מלאכות האסורות בשבת, את הדברים הבסיסיים, לא מבקשים ממנו עכשיו להיות חכם עובדיה, כן? ודאי שמבינים, אז מלמדים אותו עיקר הלכות, דברים בסיסיים, שיהיה לו, איך אומרים, התחלה. אחר כך הוא צריך להמשיך ללמוד, כמו כל יהודי שהוא עם הארץ. חסר עמי ארצות, רוב העולם עמי ארצות. אנשים שהם פרופסורים באוניברסיטה, הם עמי ארצות גמורים, הם לא יודעים יהדות. גנרלים בצבא יודעים משהו מהיהדות? קח את הרמטכ"לים, כל הרמטכ"לים, מכל המדינה, קום המדינה ועד היום, לא יודעים את האלף בית של היהדות, כלום. קח את כל הראשי ממשלה, חוץ ממנחם בגין, עליו השלום, אף אחד מהם לא יודע שום דבר, אפילו ברמה של גנון, ברמה שמלמדים את הילדים אצלנו בגיל 5, הם לא יודעים שום דבר, כלום, אין להם שום מושג. אף חבר כנסת, חוץ מהחרדים שלמדו בישיבות, אין להם בכלל מושג מה זה יהדות. אריק שרון, ראש ממשלת ישראל הדגול, הלוחם הדגול, נכשל במבחן גיור. אם תראו את השאלות שם, תגחחו. איזה דברים הוא לא ידע. לא ידע איפה קיבלנו את התורה, בהר סיני אפילו. דברים בסיסיים, שואלים שם את הגויים. בסוף הוא צעק בכנסת, שערוריה, מה זה המבחן גיור הזה? דברים הכי בסיסיים שיש, ראש ממשלה בישראל לא יודע. זה המצב של עם ישראל היום, אנוש. אנוש לחלוטין, כמעט אף אחד לא יודע כלום. נורא והיום. איך אמר הרב יעקב הלל פעם שדיבר אצלנו באמריקה בישיבה? אמר, אז, זה היה לפני 20 שנה, הוא אמר לי את זה, באופן אישי. הוא אמר, אז דיברו על 400,000 בעלי תשובה בעולם, היום אומרים שיש מעל מיליון בכל העולם. אם זה נכון, אדרבה, כן ירבו. אז הוא אמר משפט, אז לא הבנתי את זה עדיין. הייתי עוד צעיר מאוד, היה לפני אולי 23 שנה, משהו כזה. לא הבנתי, לא הבנתי מה הוא אומר. היה נראה לי קצת קיצוני מדי. שתקתי, שמעתי ושתקתי. הוא אמר, מה זה? ככה אמר, מה זה השטויות האלה, 400,000 בעלי תשובה? למי מספרים סיפורים?
יכול להיות בעל תשובה בלי לשבת לפחות 6 שנים בישיבה ללמוד יהדות? איך אפשר להיות בעל תשובה? לא יודע הלכה אחת אפילו. שום דבר. 6 שנים צריך ללמוד כדי ללמוד איך ללמוד. כדי להיות ברמה רצינית מפה והלאה להמשיך לבד את כל הספרים. גמרא, תוספות, שולחן ערוך, רמב״ם, קצת קבלה, את הבסיס. אף אחד לא לומד. אז אחד שלא נכנס לישיבה, העיקר נהיה שומר שבת. הוא באמת שומר שבת? מעולם הוא לא שמר שבת. כל שבת הוא עושה 100 חילולי שבת והוא לא מודע לזה בכלל. הוא נכשל במוקצה, הוא נכשל בכל מיני דברים, בדברים שאסור לדבר בשבת, בהלכות כיבוס, מנקם, סוחט. אני רואה אנשים מהאורחים שבאו אליי במשך השנים, שהם כבר כביכול שנים דתיים, ראיתי שהם לא יודעים הלכות בסיסיות. למה? כי מעולם לא למדו. קשה ללמוד משעה לימוד בלילה. מי שצעיר זכה לחזור בתשובה, גיל נגיד עד 22-3, אז יכול להיכנס לישיבה, לשבת תקופה ללמוד, אם הוא גם פיקח, אז הוא ילמד מהר. ואם הוא רציני, אז אחרי כמה שנים הוא ידע באמת, אז הוא יוכל מפה והלאה להמשיך ללמוד. אבל מי שלא נכנס לישיבה, איזה מין בעל תשובה זה? כמובן שזה עדיף מלהיות מחלל שבת ולאכול טרף. אנחנו לא מדברים, ודאי, זה לא, אין על זה לעוררין, שלא תבינו לא נכון. זה באלף דרגות עדיף מעל להישאר חילוני, מה השאלה? אבל אם כבר באת וגילית את בורא עולם, אתה מבין מה זה התורה, ואתה מבין מה הדין, כמה הוא חמור בשמיים, ושמעת דרשות של דרשני אמת, אז איך אתה יכול למשוך עוד 30 שנה ולהישאר עם הארץ? בזמן שאתה רואה שכתוב בגמרא, עם הארץ, חז"ל אומרים, לא אני, צריך להשליחו לכלבים, ראוי שהכלבים יאכלו אותו, עד כדי כך זה חמור להיות עם הארץ. הדת היחידה בעולם שזה פשע להיות בור ועם הארץ זה היהדות. אין שום בעיה להיות עם הארץ באסלאם. אתה יכול להיות איזה מוסטפה כפרי, לא יודע קרוא וכתוב, אין לך שום מושג בקוראן, אין בעיה, יש לך שאלה, אתה בא לקאדי, לשייח, שואל אותו, ואומר לך מה לעשות. אם אתה נוצרי בור ועם הארץ, לא יודע שום דבר מהדת המטופשת שלהם, אין בעיה, אתה בא לכומר, יגיד לך מה לעשות. מוחמד בעצמו היה בור ועם הארץ, לא ידע קרוא וכתוב, אז מה אתה מצפה? דת שמתחילה מאדם שלא יודע קרוא וכתוב, אז כבר אין הרבה מה לצפות שם, כן? אז אין בעיה, תהיה עם הארץ. תשאל, יגידו לך מה לעשות, אבל ביהדות אין כזה דבר, אין כזה דבר כל דבר לשאול את הרב. אתה צריך לדעת כמעט הכל לבד. אם אתה נקלע קצת לקשיים, לספקות, שאלה מסובכת, אז אתה שואל פסק הלכה. אבל בהלכות, בברכות, הלכות שבת, הלכות ריבית, כל הדברים של היום יום, אתה חייב לדעת אותם על בוריים, שזה באת לעולם, שמה באת לעולם. הרמב״ם אומר, תכלית החיים זה לשמור מצוות, ואי אפשר בחיים לשמור מצוות אם אתה לא נהיה מלומד במצוות. אין, איך תדע? מה, אתה לא יודע איך לשמור שבת, אתה יודע לשמור שבת? מעולם לא תשמור שבת אחת כהלכתה. ואם אתה לא יודע איך עושים ביזנס, עכשיו אתה בוס, יש לך פועלים, אתה יודע מה זה ביומו תיתן שכרו, אתה יודע את כל הדברים, פועל שעבר עכשיו איזה צנצנת, 30 שקל נזק, מי צריך שלם, הפועל, אתה מוריד לו את זה במשכורת, יש מיליון שאלות, זה דברים שלומדים אותם שנים, זה לא צחוק. רוב הבעלי תשובה היום בעולם, עמי ארצות גמורים, אין להם שום בסיס אפילו של ידע. עד כדי כך שאפילו הם לא יודעים את 13 העיקרים של היהדות ולא יודעים את 10 הדיברות. ואני באמריקה, אנשים התעצבנו שאמרתי את זה. אמרתי, בבקשה, קהל של מאות אנשים, מי יכול לקום עכשיו ולדקלם לי את 13 עיקרים ואת 10 הדיברות, ואחד לא היה לו אומץ. העיקר התעצבנו שאני אומר להם את האמת בפנים. אבל אמרתי, בבקשה, נו, בוא נראה אם אחד פה יודע. תקומו ותגידו, אחד לא ידע. אחד לא קם, ממאות אנשים, זה לא פעם פעמיים, זה פה ופה ופה. למה? שמים פס גם על בורא עולם וגם על התורה שלו, ורק מתעסקים בשטויות, ונכון, שומרים שבת, אבל לא מבינים שזה כל החיים. כשחז"ל אומרים, עשה תורתך קבע ומלאכתך ארעי, מה זה, זה המלצה? מה זה, זה אנליסט בעיתון? מציע עכשיו איזה מניות לקנות? חז"ל אומרים לך, אתה רוצה להיות צדיק?
אתה רוצה להיות אהוב בעיני בורא עולם? אומרים לך בגמרא, עם הארץ ראוי להשליחו לכלבים. אומרים לך, עשה תורתך קבע ומלאכתך הרי. התורה צריכה להיות כל החיים שלך, לא הכדורגל המטופש. לא השטויות האחרים, אני יודע, זה גולש והוא מוזיקאי. כל אחד יש לו איזה משהו. תתעסק, מה עיקר? הפסדת כבר 20 שנה מהחיים. הפסדת 30, הפסדת 40 שנה מהחיים. התעוררת באיזה גיל, שמעת דרשות, סוף סוף התעוררה בך הנשמה לחזור בתשובה. אז תעשה את זה כמו שצריך. הנה לכם דוגמה, בדור הזה יש דוגמה יפה, יש הרבה דוגמאות ברוך השם, יש גם הרבה דוגמאות טובות, אבל הנה לך דוגמה, הרב מאיר אליהו, כולכם בטח מכירים אותו, נכון? בן אדם, לא יודע כמה שנים הוא בעל תשובה, אני יודע שזה פחות מ-20 שנה, 16-17. כבר אחרי 5-6 שנים נהיה תלמיד חכם שלא מבייש, כל בית כנסת בעולם הוא יכול להיכנס ולדבר, כל ישיבה, לא משנה איפה, חסידים, פונוביץ', מיר, כל הישיבות האלה, הוא יכל להיכנס לשם ולהכניס את כולם לסחרור. קל וחומר היום, אחרי כל כך הרבה שנים. יש רבנים 50-60 שנה מגיל אפס לומדים תורה. 60 שנה. גדלו חרדים, דיינים בבית דין, לא מתקרבים אליו. אז תראה איך בעל תשובה לאן הוא יכול היה להגיע. בעל תשובה יכול היה להגיע, יכול להגיע למדרגות הכי גבוהות. אז תגיד, שמע, אני לא כזה, אין לי כזה מוח, אין לי כזה זיכרון. בסדר, רוב האנשים אין להם כזה מוח, ואין להם כזה זיכרון. אז תהיה 20%. תשנן, תהיה 20%. אנשים רגילים, עם מוח סטנדרטי, רגיל, ילמדו רציני, אז יהיו 20% מנו, אז מצוין. בשמיים לא מצפים ממך להיות גאון הדור. מצפים ממך להיות רציני, להפוך את התורה לעיקר של החיים שלך, להיות ירא שמיים, כי מה השם אלוקיך שואל מעימך? כי אם, מה זה כי אם? כאילו רק דבר אחד, כי אם לירא את השם, יראת שמיים. כמה פעמים כתוב בתורה לאהוב את השם? כמה פעמים בכל התורה? זה אחד. כמה פעמים בתורה, הכל ביחד, כמה? כמה פעמים, מה אתם אומרים? כן, בסדר. 9 פעמים לאהוב את השם. כמה פעמים לפחד מהשם? ויראת מאלוקיך לאהבה וליראה את השם. מה, כמה פעמים כתוב פחד? 18 פעמים. כפול. למה? יש אנשים מתקרבים לקדוש ברוך הוא מאהבה. מה זה אהבה? אוהבים את התורה, אוהבים את הטבע, את הנפלאות של הבריאה. שומעים? אוהבים גם את התורה וגם את העולם, ורואים איך השם מנהל את העולם, אז מתאהבים בו. יש אנשים, הם, יש להם יחסי אהבה, שנאה עם השם. שהולך להם טוב בביזנס, הם מאוד מאוהבים בו. שהביזנס חוטף מכות וקם לו מתחרה והוא בפשיטת רגל, אז הוא כבר אין לו, יש לו הרבה תלונות, עזוב אותי, השם יחזב אותי. כשהוא מוצא שידוך טוב ומתחתן, אז הוא מודה להשם, אז הוא אוהב אותו. כשהוא כבר בן 30 ואין שום שידוך, אז הוא מתחיל קצת פחות לאהוב אותו. זאת אומרת, האהבה והשנאה שלו, לא, שנאה חלילה, לא שנאה, אבל הירידה באהבה, זה הולך לפי מצבי הרוח שמושפעים בהתאם למה השם נותן לך. כן, וזה בעצם זה כפירה. זה כפירה כי זה חוסר אמונה. כי הקדוש ברוך הוא אומר, כל מה שאני עושה זה אני עושה לטובתך. אין דבר רע, רק הכל אני עושה לטובתך. רק אתה לא מבין, אבל אתה לא סומך עליי שאני עושה לטובתך לטווח רחוק, אתה תקבל מזה הרבה תועלת. אבל אנשים חסרי אמונה. אז אם הם לא רואים מיד תוצאות, לדוגמה, אחד נתן צ'ק גדול לישיבה, ואחרי שבועיים קראו לו מס הכנסה לחקירות, ונתנו לו איזה כנס גדול. מה הוא מיד אומר? כל פעם שאני נותן צדקה, תראה מה קורה לי. מי מכניס לו את הרעיונות האלה? היצר הרע. אז מה הוא רוצה? שכל פעם שהוא ייתן צדקה, מיד יבוא לו מיליון דולר בלקוחות חדשים? וכל פעם שהוא גונב הוא רוצה להפסיד, וכל פעם שהוא עושה משהו טוב הוא רוצה לקבל? אז בעצם הוא רוצה שהתורה תהיה תוכנית כבקשתך.
אני אחליט על איזה כפתור ללחוץ, ואתה בהתאם תרקוד. אני חלל ואתה תרקוד. אני חלל ימינה, תרקוד ימינה. אני חלל שמאלה, תרקוד שמאלה. זה לא עובד ככה. החיים זה לא תוכנית כבר חשבך, יש לה עולם בוס, ואתה פה, שמו אותך פה בניסיון, ואתה עבד השם, אמור להיות, זה כבוד גדול להיות עבד השם, ועבד אין לו כלום משל עצמו, כל מה שקנה עבד, קנה אדונו, אין לי רצונות, עשה רצונך כרצונו, מה אומרים בפרקי אבות? הרצון שלי זה רצון השם. לפעמים, הרבה פעמים בחיים, בן אדם רוצה משהו, כי הוא לא מלומד, הוא לא יודע שזה הפוך מרצון השם. הוא חושב שזה דבר טוב. בא איזה תלמיד חכם, מאיר את עיניו, זה נגד השם מה שאתה רוצה. זה נגד ההלכה. וואו, מחילה, לא ידעתי. באמת, הוא לא ידע, הוא לא לומד. מהרגע שהוא הבין שמה שהוא רוצה ומה שהשם רוצה זה דבר והיפוכו, מוטלת עליו החובה מיד לבטל את רצונו. מי יודע יותר טוב מה טוב לך, אתה או הבורא שלך? אז מה אתה עכשיו הולך איתו ראש בראש? אני אגיד מתי. מה אומרים בתפילה? ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. עיקר הדגש זה על העת. יכול לתת לך עכשיו מיליונים, אחרי זה יבוא קורונה, הכל יימצא מזה. השקעת בביזנס, באה קורונה, פשט את הרגל. כל הכסף נשרף. אבל אם נתן לך אחרי הקורונה, אז הביזנס נומם הלך, אבל לפחות יש לך כסף עכשיו. העיתוי הוא חשוב מאוד. בחיים העיתוי זה הכל. בכל התחומים, לא רק בפרנסה. אז נחזור לעניין. אז בעל תשובה יכול להגיע למדרגות גבוהות. וראינו את זה ריש לקיש, יש דוגמה בגמרא, לא סתם הגמרא מביאה עליו, שהוא היה שודד, היה פושטק, היה ראש המאפיה, זכה להיות החברותא של רבי יוחנן, מקשה לו 20 קושיות על כל דבר. שנפטר ריש לקיש, רבי יוחנן השתגע. 10 בנים קבר, לא השתגע. אתם יודעים מה זה לקבור 10 בנים? מי יכול לעמוד בבן אחד היום? לא עלינו, לא עליכם. 10 בנים לקבור והוא צלול ושפוי ולא איבד את השפיות שלו? מתי הוא איבד את השפיות שלו? שהחברותה שלו נפטר. על זה אומרים או חברותה או מיטותה. אם יש לך חברותה זה טוב, אז אתה חי. אין לך חברותה זה כמו גזר דין מוות. התפללו עליו חכמי הדור שיפטר מן העולם, מרוב שריחמו על המצב שלו. מכאן מביאים ראיה הפוסקים שמותר להתפלל על אדם שסובל שימות, שיפטר מן העולם. להרוג אותו אין לנו רשות, כמו הרופאים מנתקים אנשים מהמכשירים שאף אחד לא רואה. זה רצח גמור, אנחנו לא יכולים לרצוח אדם. אי אפשר לקצר אדם, אפילו אם הוא חבר למכונות, שבלי המכונות הוא מת, אתה מנתק לו את המכונות לשתי דקות הוא ימות, אין רשות, זה רצח גמור. אז מה אנחנו מבינים? אז להרוג בידיים אסור. להאריך חיים לאדם סובל אין חיוב. אם המשפחה אומרים, אז לא, אבא שלנו סובל פה איסורי מוות בבית חולים, כל הזמן פרקוסים, חנק. להאריך לו בכוח את החיים מכל מיני מכונות, לחבר כל פעם מכות חשמל, אין חיוב. אבל אם כבר חיברת אליו, אין לך יותר רשות לנתק, כי עכשיו אתה הורג אותו בידיים. זה כבר נהיה רצח לכל דבר. אבל להתפלל, לקרוא תהילים, נגיד אישה מסכנה, בעלה נכנס לשיתוק, קומה, שוכב עכשיו בבית חולים, והיא לא יכולה להתחתן. היא אגונה, כל עוד הוא חי, היא תקועה. ועכשיו תדע, הוא יישב 7 שנים בקומה, היא כבר נגיד בת 35, עכשיו 7 שנים בקומה, היא כבר תהיה בת 42, זהו, אחרי זה היא כבר לא תוכל להביא ילדים. נגיד שהיא רק התחתנה, תאונה, זה קורים מקרים כאלה. לך תדע, עכשיו כמה, היה אנשים 17 שנה בקומה גם. אז אחת כזאת, האם מותר לה לקרוא תהילים שהקדוש ברוך הוא ייקח את בעלה לגן עדן? מותר לה. להרוג אותו בידיים אסור לה. להתפלל שבורא עולם ימתק את הגלולה גם בשבילו וגם בשבילה, זה כן מותר. כל דבר יש לו דינים, מה אתם חושבים? העולם הוא הפקרות? אבל מי שלא לומד, כתוב עליו, שמעו טוב מה כתוב, מי שמסיע את ביתו לעם הארץ, שמעו טוב, לא תגידו אני אמרתי. אני לא אומר שום דבר מדעתי. מי שמסיע את ביתו לעם הארץ, כאילו כופה אותה, קושר אותה לעץ, מול ארי דורס. אריה, לא אכל שבוע. קושרים בן אדם לעץ. מה יקרה לבן אדם הזה עכשיו? אריה יקרא אותו לגזרים, נכון?
בן אדם קשור, ואריה עכשיו שלא אכל שבוע, עכשיו, שאתה לא קשור ואתה בורח מהאריה, אם אתה נגיד צבי, איילה, לא משנה מה, אז האריה רודף אחריך, איך הוא הורג אותך, נותן לך נגיחה כזאת, בום, מהמם אותך, ואז נועץ את השיניים שלו בצוואר, ועד שהטרף נכנע ומתמוטט, ואז הוא אוכל אותו, כן? ככה זה. אז זה נקרא ארי דורס. קודם כל דורס, אחרי זה שוחט. אומרים, אם אתה מחתן את הבת שלך לעם הארץ, אחד שלא יודע גמרא, לא יודע שולחן ערוך, לא יודע רמב״ם, אומרים לו עכשיו, לך תביא לי רמב״ם. נגיד עכשיו הרב בדרשה, אומר לו, לך תביא לי רמב״ם. הוא אפילו לא יודע מה אתה מדבר. מאיפה אני אביא לך את רמב״ם? הוא נפטר לפני הרבה שנים, כבוד הרב. מהמדף. תגיד, איך נראה הרמב״ם? בחיים שלו לא החזיק רמב״ם ביד. טוב, תביא גמרא. איזה גמרא? תביא גמרא חולין. הוא לא יודע על מה אתה מדבר בכלל. נו, נגיד שכבר הוא יודע על הגמרא, הוא אפילו לא יודע איזה צד זה רשי, איזה צד זה תוספות. זה עם הארץ גמור. גמור. אז עכשיו אחד כזה, נגיד שהוא עורך דין פלילי. וואו, זוגדים לו פה במדינה, אקדמאי, יש לו משרד עורכי דין. עם הארץ גמור. שופט בבגץ, עם הארץ גמור. ראש ממשלת ישראל, עם הארץ גמור. נשיא המדינה, עם הארץ גמור. בחיים שלו הוא לא למד גמרא, הוא לא יודע איזה צד רשי, איזה צד תוספות. מה זה משנה עכשיו, שהוא נשיא, או שהוא ראש הפקולטה, או שהוא דוקטור מנתח? דוקטור מנתח הוא מומחה לניתוחים, מצוין. בניתוחים אנחנו עמי ארצות לידו. הוא מומחה ואנחנו עמי ארצות בניתוחים. במחשבים, המומחה למחשבים הוא גאון במחשבים, ואנחנו עמי ארצות במחשבים. בארכיטקטורה, הארכיטקט הגדול שמעצב פה את כל הבניינים היפים, הוא גאון בארכיטקטורה, ואנחנו עמי ארצות, לא יודעים לעשות קו ישר. ברור שאנחנו לא נבוא ונתעמת איתו, נכון? כל אחד והתחום שלו. עם כל הכבוד לכל המקצוענים האלה, מה שאנחנו באים לדבר זה על הדבר הכי חשוב בחיים. מה יעזור לך אם תהיה ארכיטקט ותמות עם הארץ מחלל שבת? אין לך עולם הבא, מה זה? כל הכישרון שלך הלך לעזאזל, לא נשאר ממנו זכר. מה זה יעזור שעכשיו אתה גאון במחשבים ועשית מיליונים? נפטרת עם הארץ מחלל שבת, אין לך עולם הבא. מה זה יעזור לך עכשיו שאתה כזה גאון, המספר אחד בעולם במחשבים? ואם אתה רופא הכי גדול שבעולם, מה יעזור לך? בסוף אתה מגיע לשמיים, יגיד לך, אדוני, אתה גמרא יודע לפתוח? הרי הרופא, שהוא מנהל מחלקה וזה, הוא חושב, כמו שכולם פה משתחווים לי ומתחננים לתשומת לב שלי, הוא חושב שככה יהיה בשמיים. איך שהוא מגיע לשמיים, הוא מקבל סתירה, מאירים אותו מההלם שלו, עם הארץ גמור, ראוי להשליחו לכלבים, זה מה שכתוב. מה יש לך לענות להגנתך? מה הוא יענה? השקעתי את החיים שלי באוניברסיטה? הרי אין פה יוצא מן הכלל. מדובר כאן על כל היהודים. בתורה בפרשת קדושים כתוב, קדושים תהיו כי קדוש אני. כל יהודי ויהודי יש לו חיוב להיות קדוש. ולעולם אי אפשר להיות קדוש למי שלא לומד תורה כמה שעות כל יום. אין מציאות כזאת. גם מי שלמד 20 שנה רצוף תורה, והולך עכשיו 3 ימים בלי ללמוד, הוא יורד ממדרגה גבוהה מאוד למדרגה מאוד נמוכה. ב3 ימים, תשאלו בחורי ישיבה. הם לומדים עכשיו בירושלים או בבני ברק באיזו ישיבה טובה, נהיה בין הזמנים, חוזרים לסביבה החילונית, בת ים, חולון, ראשון לציון, הרצליה, לא משנה איפה, 3 ימים בבית של ההורים הנחמדים שלהם, ירידה של 70% ברמה הרוחנית שלהם. מספיק שהם רואים את כל הבחורות, איך הן מתלבשות פה בשכונה, בבניין, ברחובות, איך אנשים מדברים, איך אנשים מסתובבים, איך הם נראים, את האווירה של הסביבה, ישר ירידה דרסטית. אין פה חוכמות. למה הדבר דומה? אדם כל החיים שלו אכל, הקפיד על בריאות, אכל דברים עם ויטמינים, הקפיד לא לאכול דברים שמנים, לא סוכר לבן, לא כל מיני דברים שמזיקים לבריאות. 3-4 ימים לא אכל, מת. אומרים, מה זה? 40 שנה הוא אכל כמו שעון, הקפיד לאכול דברים אורגניים, דברים בריאים, 3 ימים לא אכל, מת. זהו, אי אפשר להקים אותו, כן, ככה זה העולם. כמה ימים לא תאכל, אתה מת. לא תשתה, לא תאכל, אתה מת. כמה ימים אתה מפסיק ללמוד תורה, אתה מתחיל להתנתק,
הנשמה שלך מתחילה למות, ומתחילים להיות לך קליפות מסביב לנשמה, ככה כתוב ברבי חיים ויטל, מהארי הקדוש, שאדם עושה עבירות, שאדם לא לומד תורה, שהוא חי בתוך טומאה, חיים של טומאה, הנשמה שלו מתחילה לקבל קליפות. תחשוב, עכשיו יש תפוז, יש לו קליפה, ועל הקליפה עוד קליפה, ועוד קליפה, ועוד קליפה. כמה שיותר קליפות, זה חוסם את האור האלוקי מהנשמה. הנשמה היא חלק אלוה ממעל, בורא עולם שם באדם הראשון ניצוץ מתוכו, נתמן דנפח, כתוב ויצר השם אלוקים את האדם, אפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהיה האדם לנפש חיה. שלושה שלבים, שלב א', ויצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה, זאת אומרת, נטבע בו צורה, יש אפר, עשה כמו בובת חול, כמו בים שהילדים בונים בובת חול, זה מלשון צורה, ויצר, יפה. עכשיו מה? ויפח באפיו נשמת חיים, לקח את הנחיריים שלו, ניפח בתוכו חלק מתוכו, כמו שמנפחים אוויר בבלון, והאוויר שלך עכשיו עולה לשמיים ומשוטט בעיר, זה אוויר מתוכך, בתוכו, רק אוויר זה אוויר, ומה שהשם נפח זה נשמה אלוקית נצחית שלעולם לא תמות, ואין לה גם מגבלות. ברגע שהיא יוצאת מהגוף החומרי, אין לה מגבלות של מרחק, אין לה מגבלות של זיכרון, אין לה מגבלות של מספרים, כלום. הכל יודעת, זוכרת את כל הגלגולים, רק שהיא בתוך הגוף, היא מוגבלת לגוף. ברגע שהיא יוצאת, למשל, אני אתן לכם דוגמה, עכשיו אני יושב, מסתכל קדימה. את מי אני רואה? רק את מי שמקדימה, 180 מעלות ככה, נכון? אני לא רואה את אלה שמאחריי. היא נוגמה, אם היה קהל מאחריי, אני לא יכול לראות אותם. למה? הנשמה שלי רואה לכל הארבעה כיוונים. לכל הכיוונים היא רואה, בו זמנית. הבעיה היא שהחור הסגור עם העורף, והצדנים סגור, ויש לך שני תריסים. רק דרך המשקפת הזאת אתה רואה. אבל העיניים זה לא הנשמה, הנשמה היא בתוך המוח. הנשמה זה דבר שאי אפשר, זה לא דבר פיזי. אין לה ממד, אין לה גודל, אין לה צבע, אין לה כלום. זה חלק אלוה ממעל. כמו שרקש ברוך הוא אפשר לראות, שנאמר לא איראן יהיה אדם וחי. הנשמה הזאת היא אותו דבר. זה רק בעיניים רוחניות אפשר לראות נשמה. אחרי שתצא מהגוף, תראה נשמות אחרות. כשאתה בתוך גוף, אתה לא יכול לראות דברים רוחניים. אז עכשיו הנשמה היא בתוך הגוף. היא כרגע יכולה לראות רק דרך השנבים. זה טריס, כמו שיש לך וילונות פה. שהוילון פתוח, רואים החוצה. שסוגרים את הוילון, לא רואים כלום. מה קורה אם אני יוצא מהחדר? אין יותר קירות. יצאתי לרחוב העולם, אז אני רואה לכל הכיוונים. אני לא מוגבל יותר. ברגע שהנשמה יוצאת מהגוף, היא רואה לכל הכיוונים בלי הגבלה עד סוף העולם. אין לה הגבלה. הנשמה יכולה להיות בשתי מקומות בו זמנית. אנשים שמתו מוות קליני, תיארו באותו זמן מה קורה במקום התאונה בכביש המהיר, שזה 10 דקות נסיעה מהבית חולים, ומה קורה בבית חולים באותו זמן. איך? איך היא יכולה להיות בשני מקומות? אין לה מגבלה, היא אלוקית. רק כשהיא בתוך הגוף היא מאוד מאוד מוגבלת. ככה בורא עולם עשה את העולם, שהעולם הזה זה מלחמה בין החומר לרוח. אם הגוף משעבד את הנשמה, הלך עליך. ואם הנשמה מתגברת על הגוף, זה נקרא לקדש את החומר. היו גדולי עולם שהיה להם רוח הקודש כל הזמן. הגאון מווילנה, כל מיני גדולי עולם שהיה להם רוח השם שרתה עליהם. הארי הקדוש, התנאים הקדושים. כמו שאתה קורא בגמרא, איזה דברים הם ידעו, איזה דברים הם ראו. אנחנו, אין לנו את היכולות האלה. אנחנו חיים בעולם עם כל התינופת שיש מסביבנו, שכפירה בלי סוף. ערב רב שולטים בנו, על זה אנחנו אומרים בתפילה, עבדים משלו בנו, פורק אין מידם, תראו איזה בורים ועמי ארצות מנהלים פה את הממשלה, את הטלוויזיה, את המשטרה, את הצבא, שונאי תורה, בורים ועמי ארצות, לא יודעים מה זה תורה, אבל שונאים אותה בכל זאת, שונאים דתיים למרות שבחיים לא הכירו דתי באמת, מרוב השטיפת מוח שקורה פה, המצב שלנו הוא נורא והיום, נורא והיום. כל היום שופכים את דמנו, אני מדבר על אלה שומרי המצוות, כל הזמן מתעללים בנו, כל הזמן ממציאים עלינו עלילות, כל דבר מאשימים אותנו, כל דבר שונאים אותנו, כל דבר שמים לנו מקלות בגלגלים. למה זה? איך הגענו לכזה מצב? לא בגלל שהם אנשים רעים.
חוץ מהערב רב שהם רעים, יש הרבה תמימים שהם בורים, הם לא למדו בחיים תורה. כל היום שוטפים להם את המוח, אז נכנס להם שנאה. אותו דבר, ימח שמו זה היטלר, הצית מיליוני גרמנים לשנוא יהודים. לפני שהוא בא, לא כולם שנאו יהודים. יש כאלה, יש להם רוח ראש קטן. מכניסים להם שנאה יום ולילה, הם נפחים, הם מסוכנים. אותו דבר הערבים. יש הרבה ערבים, אנשים טובים מאוד, נחמדים, אדיבים, מכבדים, עושים כבוד. אתה מדבר איתם, הם ממש מכבדים. אבל תכניס אותו עכשיו לאיזה מסגד קיצוני, ישטפו לו את המוח יום ולילה לשחוט יהודים, מה יצא ממנו? בסוף הוא יבוא ויתפוצץ עליך. גם אם היה עובד אצלך 20 שנה והאכלת אותו, מרוב ששטפו לו את המוח, אז הוא, העבירו אותו על דעתו. ויהודים, אי אפשר לשטוף להם את המוח. אי אפשר לתפוס איזה בחור ככה קל דעת ולמלא לו את המוח שילך לפוצץ איזה מקום, גם כן אפשר. שטיפת מוח זה שיטה ידועה, מאז ומעולם. יש אנשים, הם שוטפים לאנשים את המוח ומנצלים. למשל, כל מנהיגי החמאס, הם בעצמם ילכו להתפוצץ? לא. הם בעצמם ילכו לשים פצצות? לא. הם יבואו ויראו? הם יבואו עם אוטו וידרסו? לא. הם תופסים פריירים בני 17, קלי דעת, מבטיחים להם, ניתן למשפחה שלכם הרבה כסף, גם ככה אין לך חיים, אין לך כלום. או שתעשה ותעלה לגן עדן ויתנו לך 72 בחורות, והמשפחה שלך תקבל $5,000 לכל החיים, ואם לא תעשה, אנחנו נוריד אותך. מה אתה יכול לעשות? תגיד לי עכשיו, אתה מוסטפה בן 17, באים אליך ככה, או שתעשה, או שאנחנו מורידים אותך. מה אתה יכול לעשות? אמר, אתה יודע מה, במילא יארגו אותי. לפחות נוציא $5,000 לכל החיים. ככה זה עובד. אבל אלה שטיפות מוח נילוזות. נחזור לעניין שלנו. אז אומרים לך חז'ל, עם הארץ, אם אתה מחתן את ביתך עם עם הארץ, אני מדבר איתכם שוב, עם הארץ זה טייס קרב, טייס F-16, זה המתמטיקאי הכי גדול בעולם, זה ראש הממשלה, זה נשיא הפקולטה למשפטים, זה ראש הבג"ץ, זה המנתח מוח הכי גדול בעולם. אלה כולם מוגדרים על פי ההלכה המארצות, כי הם חכמים בתחום שלהם, אבל בתורה הם לא יודעים כלום. הם לא יודעים כלום, בחיים הם לא למדו, אז הם המארצות גמורים. עכשיו אתה רוצה לחתן את הבת שלך עם ראש ממשלה, עם עורך דין ממולח, עם מנתח מבריק, עם בוגר הרווארד, אוניברסיטה יוקרתית. משווה אותך לאחד שקושר את הבת שלו לעץ לפני אריה רעב. במילים אחרות, רצחת את הבת שלך, שחיתנת אותה עם עם הארץ. זה כתוב בגמרא, רבותיי, עם הארץ, אין על זה מחילה. בן אדם שהוא עם הארץ, אין על זה מחילה. לכן ביהדות אין כזה דבר חוק חינוך חובה. זה יש בכל העולם. בכל מדינה ומדינה חייבים ללמוד עד גיל מסוים. אם הילד שלך בן 14 מסתובב ברחובות באמריקה, המשטרה תופסים אותו, אומרים לו תגיד, אומרים תגיד, למה אתה ברחוב? אני לא בבית ספר. מה אתה עושה? הלך לעבוד בקיוסק, עובד במסעדה. סתם הולך לגלוש בים כל יום. באים המשטרה, למה אתה לא בבית ספר? אין לי בית ספר. איפה אתה גר? לוקחים אותו לבית, להורים, יש לכם כמה ימים, נכניס אותו לבית ספר. אם הוא לא נכנס לבית ספר ואנחנו נחזור ונברר את זה, ניקח לכם את כל הילדים, נשלח לפה את הרשויות, אתם לא הורים שמוסמכים לגדל ילדים, אם הילד שלכם מסתובב ברחובות. עד איזה גיל? 16. 16 ומעלה, לא רוצה ללמוד, אל תלמד, בעיה שלך. אבל עד גיל 16 אתה חייב להיות בבית ספר, לא יודע בארץ, עד איזה גיל זה חוק חינוך חובה? 16. גם כן 16? 16. יש מדינות 18, יש מדינות אולי פחות מ-16, לא מכיר את כל המדינות, אבל שימו לב, כל מדינה ומדינה מבינה שחייבים להיות מלומדים ברמה מסוימת. פחות מזה אתה נהפך לחיה. אם בכלל לא תלך לבית ספר, אתה לא יודע קרוא וכתוב, אתה גודל כמו בג'ונגל, לא קיבלת ערכים, לא קיבלת חינוך, זה מסוכן לחברה. לכן כופים עליך ללכת לבית ספר, כופים עליך. אם אתה לא תלך לבית ספר, ההורים שלך יכולים ללכת לבית סוהר. בתורה, עד מתי נמשך חוק חינוך חובה, מי יודע? עד מתי? עד הנשימה האחרונה של החיים שלך. עוד שנייה אתה הולך לעזוב את העולם, עדיין יש לך חיוב ללמוד תורה, כמו שהרמב״ם כותב בהלכות תלמוד תורה,
הוא כותב, אפילו אני המחזר על הפתחים, כל יום הולך לאסוף כסף שיהיה לו להכיל את הילדים, בלי זה הילדים יגבעו, לא יהיה ארוחת ערב היום. הולך אוסף מזה 2 שקל, מזה 4, מזה 7, ככה אוסף אוסף, רץ לסופרמרקט, קונה לחם, ביצים, כל מה שצריך, שיהיה לילדים היום לאכול. מחר בבוקר מה עושה? בא בבית כנסת, אחרי התפילה, עומד בדלת, אוסף, מביא לאשתו, אז יש גם ארוחת בוקר וצהריים. עוד פעם אחרי צהריים בא למנחה, עוד פעם אוסף. ככה הוא חי. מהארוחה, יש אלפים כאלה. מהארוחה לארוחה. אדם כזה, ביום הדין, דנים אותו למה לא למדת תורה. יש לו חיוב כל רגע ורגע ללמוד תורה. והגית בן יומם ולילה, זה נאמר לכל היהודים. לעשירים, לעניים, לאלה עם המוח החריף, לאלה עם המוח הסתום, לכולם, כל אחד ואחד מחויב לתלמוד תורה. איש עסקים, יש לו חברות, בניינים, אלפי עובדים, ראש ממשלה, ראש השבק, ראש הצבא, כל אחד ואחד אין לו שום פטור מתלמוד תורה. אדם שכל הגוף שלו שכין, אתם יודעים מה זה שכין? כל רגע מגרד, גירודים, כל הגוף שלו מוגלות. מי יכול להתרכז בתורה? יש לו חיוב ללמוד תורה. אדם שכיב מרע, עומד כל שנייה למות. הרופאים אומרים, תוך שעה, שעתיים הוא גומר. הוא מחובר למכשירים, עכשיו יש לו ראש של תורה עכשיו. חייב ללמוד תורה. אין לאף אחד פטור. אתה לא לומד תורה, אתה נחשב מת. ככה כתוב. הקדוש ברוך הוא אומר, הנביא חזקאל כותב, משפט מזעזע, רק הרבה לא מבינים. קוראים ולא מבינים. מה כתוב שם? חי השם, אני נשבע בשמי, כי לא אחפוץ במות המת. אני, כל העונשים שראיתם בתורה, מות יומת, מות יומת, מות יומת, זה לא בגלל שאני נהנה להרוג את הרשעים. לא! אלא למה? בגלל שהם כבר מתים. לא אחפוץ במות המת. איך אפשר להמית מת? הקדוש ברוך הוא קורא לו מת כבר. אני לא מעוניין להמית את המת. למה? הוא כבר מת. מה הטעם להמית אותו? אלא בשובו מדרכו הרעה וחי. כל מה שאני רוצה זה שיחזור בתשובה, יפסיק עם השטויות והעבירות וכל הדברים שהוא מבזבז את החיים שלו עליהם, כדי שיחיה. זאת אומרת, כל עוד הוא לא חזר בתשובה, והוא לא קשור לתורה, והוא לא שומר שבת, איך הוא מוגדר בעיני בורא עולם? מת. יש בושה יותר גדולה מזאת, שבורא עולם קורא לך מת? אתה עורך דין מדופלם, אתה מת. אתה איש עסקים מדופלם, אתה מת. יש לך 20 בניינים בתל אביב, אתה מת. אתה שחקן כדורגל הכי גדול בעולם, אתה מת. אתה טייס קרב, מגן על המדינה, אתה מת. כי אתה מנותק ממני, אתה מחלל שבת, אתה אוכל טרפות. תדעו לכם דבר אחד. רוב הסיבה לכפירה שיש היום בעולם זה שאוכלים פה מאכלות טרפות. רוב הסיבה. רוב החילונים מהבוקר עד הלילה אוכלים דברים לא כשרים. בשר לא כשר, דגים לא כשרים, חסות מלאות בתולעים, ברוקולי, כרובית, פטרוזיליה, מלא בתולעים. כל תולעת זה 5 לבים. זה כמו לאכול 5 סטייקים חזיר. חילוני, תבוא תגיד לו, רובם, בוא אני אקח אותך למסעדה בשר לבן. גזמת, אני לא עד כדי כך גוי. אני לא אוכל חזיר. נכון, חזיר אתה לא אוכל, אבל 70 פעם חזיר אתה אוכל בכל ארוחה. כי כל עלי חסה שאתה לא שוטף אותו טוב, הוא מלא בתולעים. שים אותו על סדין לבן, תחזור אחרי 3 שעות. תראה כמה נקודות ירוקות יש על הסדין, קטנות. תיקח זכוכית מגדלת, תראה איך הם זוחלים. קבל הלם. מה זה, זה אני אוכל את זה כל יום? אחד שנגיד אוהב סלט ירוק. סלט אחד ירוק יכול להיות שם 300 תולעים ויתושים קטנים וברחשים קטנים האלה שעפים ככה, כל אחד מהם זה 6 לבים. זה גם שרץ העוף זה נקרא. בארוחה אחת כמו 300 מנות חזיר. אחר כך אתה מתפלל למה הוא שונא דת? התורה אומרת שמי שאוכל מאכלות אסורים זה משקץ את נפשו. משקץ את הנפש. שנאמר ונתמתם בם, אומרים חז"ל, אל תקרא נתמתם, אלא נתמתם. אתה נהיה מטומטם. מה פירוש מטומטם? לא שעכשיו אתה כבר לא יודע מתמטיקה, או ששכחת פיזיקה או רפואה. אם אתה רופא, אתה עדיין יודע רפואה, ואם אתה מתמטיקאי, אתה עדיין יודע רפואה. רק מה, כשזה מגיע לרוחניות,
כל מה שהשם אומר טוב, אתה אומר רע. וכל מה שהשם אומר רע, אתה אומר טוב. לדוגמה, רוב המשכילים הגדולים, שיש להם הרבה חוכמה של האוניברסיטה, הם בעד נישואי גאים או לא? כמעט כולם בעד. זה מה שקורה עכשיו בירושלים. זה מה שקורה בכל העולם, זה לא רק פה. לא, עכשיו ברגע זה. עכשיו ברגע זה, לא ידעתי. טוב, okay. רוב המשכילים בעולם, הם בעד שגברים יהיו עם גברים ונשים עם גברים? כן. רוב המשכילים בעולם רוצים שיהיה בתי כנסת אצלם באזור, או שנלחמים בזה בשצף קצף תמיד, נלחמים. רוב המשכילים בעולם רוצים שיהיה ישיבות בארץ, רוצים לשרוף את כולם, רוצים לשרוף את כולם. רוב המשכילים בעולם רוצים שיהיו חברי כנסת חרדים, או שמבחינתם לזרוק את החרדים לים. כולם יודעים את התשובה. זה מדהים. בכל פעם שידברו על הערבים ועל האסלאם, הם ייתנו כבוד גדול. מה אתה רוצה? זה הדת שלהם, צריכים לכבד, אל תהיה גזען. למה אתה מדבר נגד פאטמה? למה אתה מדבר נגד אחמד? אתה גזען. אין בעיה, אתה צודק. אני דיברתי נגד אחמד, אני גזען. אבל למה אתה מדבר נגד יואל ונגד זלמן וזה מבני ברק? הרי אתה שונא אותם הרבה יותר ממה שאחרים מדברים נגד ערבים. כשהם מדברים נגד ערבים, זה חורה לו מאוד. במקרה אולי מחבל מהחמאס יכאב לו הלב שדיברו נגדו, אולי הוא ייפגע, באמת. אבל שרוצחים רבנים פה יום ולילה, לא ראיתי אחד מהם קם ומדבר. אחד מהם, הנה אתן לכם דוגמה. החרדים בבני ברק התרשלו בתחילת הקורונה. הם לא ידעו מה זה. אין להם טלוויזיה, אין להם אינטרנט, הם לא מקושרים לחדשות לברית כמו החילונים מהבוקר עד הלילה. אז לא ידעו כלום. אז באמת זה התחיל להתרבות בבתי כנסת, כי החרדים הם כל הזמן ביחד. שחרית 300 איש, מנחה ערבית עוד 200 איש, מסיבות פורים 300 איש, תלמודי תורה 1,000 איש. חילונים הם לא מקובצים ככה, כל אחד בפינה שלו. אז זה התפשט הרבה אצל החרדים, אז עשו סגר. והתחילו לשפוך את הדם שלהם, תביאו עלינו אסון וכו'. בואו נגיד שהם צדקו. יש פה פיקוח נפש, הם עצבנים על החרדים מסיבות אמיתיות. מה? שהחרדים יכולים להביא חס וחלילה לאנשים שימותו בכל מיני מקומות פה. אבל עכשיו בתל אביב כבר שבועיים שלוש, כולם שמים פס על משרד הבריאות, כמעט אף אחד לא היה שם מסכה לפני כמה ימים עד שאלו את הכנסות, צילמו פה אלפים של אנשים ברחוב, אחד ממאה בקושי היה לו מסכה. אתם שמעתם שהתקשורת השמאלנית שוחטת את תל אביב? תביאו עלינו אסון, צריכים לסגור אתכם. לא ראיתי שום דבר. גם את אילת וגם טבריה. גם את אילת וגם טבריה, וזה בלי שום סיבה. נכון. בתל אביב יש יותר חולים מבאילת. זה פשוט מקומם. עכשיו, הכל נהיה בדבר. אמן. מה קורה? זה הכל אכילת מאכלות אסורות. אני תמיד מביא דוגמה אצלנו בסמינרים, אי אפשר להתווכח על זה. בסמינרים לפעמים באה אישה שכבר התחזקה מהדרשות ובעלה אטום לחלוטין, לא רוצה לשמוע. אבל הם באים, אישה וילד ובעלה, באים לסמינר. עכשיו הוא אנטי, שונא דת, אבל אשתו מתחזקת, או הפוך, הוא מתחזק ואשתו אנטי. הם באים לסמינר, זה שמתחזק, נכנס לדרשות, באורות, וזה שאנתי, בדרך כלל לא מוכן אפילו להיכנס לדרשות. יושב בלובי עם המלון, עם הלפטאפ, יוצא לעשן, הולך לישון, שוחה בבריכה, הולך עם הילדים למגרש כדורסל, לא נכנס לדרשות. פה ושם מסקרנות, נכנס 5 דקות, 10 דקות, יוצא, נכנס, זה לא רציני. הוא לא בא על מנת לקבל אינפורמציה. אבל אני אומר לכם, מניסיון של 25 שנה השתתפתי במאות סמינרים. זה פשוט פלא פלאים. ביום הראשון הם אלרגים לרבנים ולצוות של הסמינר. אלרגים. אתה רואה בשפת גוף שלהם איך הם מתעבים את החרדים. מתעבים. אתה אומר לו, אדוני, יש ארוחת בו. אתה עושה לו טובה, אתה אומר לו, איפה החדר אוכל? מסתכל עליך בצורה, רוצה להרוג אותך. ביום השני התמתן. כבר לא עוין. לא בעד, אבל לא עוין. ביום השלישי, רוקד עם הרבנים ושם ציצית. אז עכשיו, זה קרה במאות סמינרים. בדיוק, מאות סמינרים. אז אני בהתחלה, כשהייתי עוד תמים וצעיר, אמרתי, איזה כוח יש לדרשות שלנו, שעל הקצת שהוא שמע, כבר השתנה. תאר לך שהיה יושב כל הסמינר בדרשות.
אחר כך הבנתי שאני תמים, אין כאן שום קשר לדרשות, גם ככה המוח שלו לא עובד מהישוני גרס בוקר ולילה, הוא לא מקשיב כלום והוא לא מרוכז שום דבר, תשאל אותו דבר אחד שירו בדרשות והוא לא יודע להגיד. היום אני כבר יודע את זה. מה השתנה? פשוט מאוד. שהוא הגיע לסמינר, הוא 20 שנה אוכל טרף, בשר טרף, בשר פיגולים, בשר שמביאים השטחים, מה מוכרים פה באטליזים? אוכל כל מיני דגים מלאים בתולעים, אוכל חסות מלאים בתולעים, אוכל בשר וחלב, אוכל שרימפסים, אוכל את כל הבא ליד. עכשיו הגיע לסמינר, התחיל ארוחה ראשונה, נגיד הסמינר התחיל יום חמישי, בא לסמינר, ארוחת צהריים. כבר דם חדש מתחיל להיווצר מהארוחה הזאת. אחר כך יום חמישי בערב, ארוחת ערב, הוא עדיין אנטי, זה רק סעודה שנייה. אז עוד יותר דם טהור מתחיל להתווצר. יום שישי בבוקר, ארוחת בוקר, זה כבר סעודה שלישית. הדם שהיה לו אתמול בבוקר, יום חמישי, שמיוצר מהשרצים, הולך ומתחלף בהדרגה משעה לשעה בדם טהור של אוכל כשר. הרי האוכל, הדם מיוצר מהאוכל, כולם יודעים. אין, אתה לא אוכל, אין לך דם. אז ביום שישי כבר בערב, נקודת שבירה, כניסת שבת, הוא כבר ארוחה חמישית שאוכל כשר, אז מתחיל כבר להיות רוב דם כשר. אחר כך יש את כל השבת, מוצאי שבת, בדרך כלל מתחיל המהפך. כבר רוקדים עם הרבנים, מביאים זמר, שינו לגמרי גישה. ויום שישי בבוקר, איזה חיבוקים אני מקבל. יום חמישי רצה לשחוט אותי. יום חמישי כבר בא אליי כבוד הרב, אני רוצה להתנצל בפניך וזה, אולי לא הייתי ככה מנומס וזה. מה קרה? נהיה כזה צדיק. פשוט מאוד, נעלם לגמרי הדם התמה, נכנס דם טהור, הבן אדם, זה כמו עכשיו, אני אגיד לך, אני אספר לכם מעשה, תבינו. כשאנחנו היינו בצבא בעוונותינו הרבים, היינו בני 19-20, מה ידענו? גם לא היינו דתיים, לא כלום. יראת שמיים ודאי לא היה לנו. היינו בחיל האוויר. היו שם טרקטורים, טרקטורים שנוסעים 15 קמ"ש, מייאש, קושי זז. בריצה, כמה? זה הקלארק, אני גם הייתי בתחילה, זה קלארקים. כן, כן. אתה תאשר את מה שאני מספר. אני, איך? לא יודע איך קוראים לזה, אבל אני יודע, תשמעו טוב, עכשיו היה לנו בונקרים איפה שהפצצות והטילים נמצאים, היינו צריכים לנסוע עם הטרקטור את כל העלייה הזה 200 מטר לבונקר, לקשור פצצה עם העגלה, ובכוונה עשו את הטרקטורים האלה שיסעו מאוד מאוד לאט, כדי שבטעות איזה פצצה לא תיפול, כן? אז אנחנו, אחרי 3 שנים שמערערים לנו שם את החיים, מ-4 בבוקר עד 10 בלילה, אכלו לנו את הבריאות ואת האוזניים ואת הברכיים ואת הגב, אין אחד שיצא משם בריא. אכלו לנו יום ולילה את הבריאות שמה. גם רעש מטוסים כל היום, גם מרימים פצצות, גם הגב נשבר, כל היום ידיים שחורות מהגריז, מכל הבלגן וזה. בקיצור, אנחנו כבר היינו מיואשים מהחיים. בנוסף לכל הצרות, גם הטרקטור הארור הזה לא זז. אז מה היו עושים? היו אנשים, אני למשל ברוך השם אף פעם לא נהגתי בטרקטור, היית צריך אישור לנהוג בטרקטור. אבל החבר'ה שלי, אלה שהיו נוהגים בטרקטור, ראש צוות וזה, היו שמים דלק מטוסים, דלק ששמים במטוס F-16, דלק סילוני, מכניסים אותו בטרקטור, במקום 15 קמ"ש, נוסע 30 קמ"ש. כאילו נותנים לו פלפל חריף, יתחיל לרוץ מהר. מה הבעיה? זה היה עוזר לחודשיים שלושה. הטרקטור היה שופך מנוע. זאת אומרת, הוא לא מתפקד כמו שהוא אמור לתפקד. אתה לא נותן לו את האוכל המתאים, הכל משתבש. הולך מנוע אחרי חודשיים. והם לא הבינו. מה הולך פה כל חודשיים, הולך פה טרקטור. עד שעשו ועדת חקירה, תפסו כמה חיילים, העלו אותם על טיל, ומשם כבר פחדו יותר לעשות. הנה לך דוגמה. שאתה מכניס, בורא עולם ברא לך את הגוף. ברא אוכל, זה יש לו ויטמין C, זה ויטמין B, זה ויטמין E. כל דבר ודבר, אמר, יש דברים שמותר לאכול באופן כזה וכזה, ואלה אסור לאכול. אם תאכל מזה, זה מטמא לך את הנשמה, ואם תאכל מזה, זה לא מטמא את הנשמה. אדם מתעלם מחוקי היצרן, אוכל מה שבא לו, מערבב, עושה, אין לו חוכמות, עושה מה שבא לו,
הנשמה מקבלת 20 שנה אוכל שהוא נגד בורא עולם. זה כמו להכניס את הדלק הלא מתאים באוטו. יש לך אוטו של סולר, אתה מכניס דלק, הלך האוטו. יש לך אוטו של דלק, תכניס בו סולר, הלך האוטו. לכן הם עושים חור קטן בסולר שלא ייכנס, שבטעות לא תטעה. במכוניות הסחורות עושים חור אחר. למה? שבטעות לא תכניס דלק, תהרוס להם את האוטו. כל דבר והאוכל שלו. ומה האוכל של הנשמה? א', האוכל של הנפש זה אוכל כשר. מה העונש של הנשמה? מה האוכל של הנשמה? תורה. תורה. התורה, כי הם חיינו ואורך ימינו. וזה מה שאומר לך הנביא. אני נשבע בשמי, כי לא אחפוץ במות המת. הוא כבר מנותק מני, הוא מת. מה התועלת להוציא אותו עכשיו להורג על זה שהוא מחלל שבת? זה מה שאני חפץ? ודאי שלא. אלא שישוב מדרכו דרך של טעות ורשע, וישוב אליי כשנאמר, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, ומה כתוב בהמשך? ושב השם אלוקיך וריחמך. הבנתם? אז עכשיו, זו הייתה הקדמה ארוכה מאוד, לקראת החלק העיקרי של השיעור, שזה כך ייקח בחצי שעה ונסיים. בואו נעבור על השלושה עשר עיקרים. אבל לפני שאני מתחיל, אני רוצה רק שתדעו דבר אחד. אם גוי שבא להתגייר, אומר משפט כזה בבית דין, אני מאמין בשנים עשר עיקרים, בדבר אחד אני לא מאמין, מותר לגייר אותו או לא? אסור, הגיור שלו לא תופס. כי מי שחולק או כופר באחד משלושה עשר עיקרים של היהדות, הוא כופר. כופר גמור. אפיקורס. מה כתוב בגמרא בסנהדרין על אפיקורס? אין לו חלק לעולם הבא. אחד שאומר לא מאמין בביאת משיח, לא יהיה כזה דבר. אפיקורס לא מצטרף למניין. אחד שאומר עזוב, אתה באמת מאמין שיהיה תחיית המתים? אתה כזה טיפש? חשבתי שאתה אקדמאי עם ראש על הכתפיים, מה אתה מדבר לנו את השטויות האלה? כך הוא מדבר. לא תהיה תחיית המתים, חס ושלום. מדבר בצורה כזאת, מה הדין? אפיקורס גמור. המינים והאפיקורסים, אין להם חלק לעולם הבא. בואו נראה עכשיו מה הם 13 עיקרים. דרך אגב, אני רוצה שתדעו, אני ממש אומר את זה בכאב לב. יש היום באמריקה, באמריקה, בארץ, ברוך השם לא הרבה. יש גם כמה בארץ, אבל באמריקה זה מגפה. יש רבנים שבילדותם למדו בישיבות, נהיו רבנים, רבנים מודרניים, הלכו לאוניברסיטה באמריקה. נכנסו לאוניברסיטה. למדו כמה שנים עם כל הכופרים, שמעו מינות וכפירה שם בלי סוף. אלה מדברים על אבולוציה, ואלה מדברים על ככה, ואיזה מדבר על ככה, ונכנסה בהם חמש שנים כפירה, ועכשיו נהיה להם בראש סלט של קדושה וכפירה. והם הכי מסוכנים בעולם. הם יותר מסוכנים מהשמאלנים, משונאי הדת, מהחילונים, הם מסוכנים יותר מכולם. כי לפעמים חצי דתי יותר מסוכן מגוי. כי מגוי אתה לא מצפה לכלום. אז אתה יודע, הוא לא יודע כלום. אין לך מה לצפות ממנו. אבל שבא בן אדם עם כיפה על הראש ואתה מצפה ממנו, הוא אומר לך, אני רבי, ובסוף אומר לך משפטים כמו, אני אצטט לכם כמה דוגמאות. יש איזה אחד, אומר, homosexuality and feminism is a wonderful development to humanity. תרגום, הומוסקסואליות ופמיניזם זה התפתחות נפלאה לאנושות. שמעתם? זה אחד שהיה תלמיד פה בישיבה של אחד מ... שומעים? הוא היה פה תלמיד בירושלים, למד, התחתן עם נכדה של אחד מגדולי הדור, לא רוצה להגיד את שמו כדי לא לבייש אותו שיש לו כזה חתן לנכדה שלו, בא לאמריקה, נכנס לעולם של הכפירה כמה שנים, ספג הרבה מהליברליות שלהם, נהיה תומך בהומואים, נהיה תומך בפמיניזם, נהיה אויב של השם, והתחיל ללמד את הכפירה שלו. באחד הדרשות שלו מה הוא אומר? אם אתם חושבים שדברי חז"ל לפעמים מעלים חלודה,
גם אני מסכים איתכם. שמעתם? בן אדם כזה על פי התורה הם צריכים לקלוט אותו. זה אפיקורס מדיח. אבל יש מספיק מטומטמים ועמי ארצות שלא רק שלא מנדים אותו, עוד מזמינים אותו בקיץ לדבר ומשלמים לו אלפי דולרים לדרשה. בסוף הקהילה הבינה שמשהו חשוד עם המטופש הזה, אפיקורס, זרקו אותו, נסע ללונדון, מעוז הליברלים ושונא השם. לונדון, זה כמו תל אביב, בערך, אותו רמה. נתנו לו עבודה בבית כנסת, כמה משלמים לו מזכורת לכופר הזה? כמה? מי יודע? מזכורת שנתית שלו. כל חברי הכנסת ביחד. מיליון לירות סטרלינג. מיליון לירות סטרלינג בשנה הוא מקבל, חוץ מכל ההטבות. שמעתם? ומלמד אותם כפירה, מהבוקר עד הלילה. כאילו פרופסור באוניברסיטה. שמעתם? זה דוגמה אחת. יש איזה אחת דומה לסנטה קלאוס. שומעים? מתחיל לדבר. אומר, מה אתם באמת חושבים שאנחנו צריכים את אלוקים? אנחנו לא צריכים אותו, הוא צריך אותנו. איזה כופר ארור. אתם צריכים לראות איזה פופולרי אותו כופר. איך, בגלל שהוא מדבר הרבה פילוסופיה מהאוניברסיטה, אנשים נופלים בלשון החלקלקה שלו. או שאומר, אין כזה דבר עונש. אחר כך הוא בא אומר, החילונים לא צריכים להתנצל בפני השם. הוא צריך להתנצל בפניהם שברא אותם. שמעתם איזה כופר? יש לו עוד 20 ציטוטים, חבל לבזבז עליו את הזמן. ויש עוד אחד, עשה חוברת שאין בעיה להיות הומו. התורה אומרת שזה תועבה ועונש מוות, והנשמה נחרטת לעד ולעולמי עולמים, פסוק מפורש בתורה. והוא עכשיו הוציא חוברת באנגליה, הוא הרב הראשי של אנגליה, תתפלו. עכשיו, הליצן הראשי. הוציא חוברת שצריכים לקבל את כל הילדים האלה כרגיל בישיבות, שהם ישבו ליד הילדים שלך הצדיקים, וישטפו להם את המוח להיות כמותם. הבנתם? ככה הוא אומר. והרב שטרנבוך, גדול הדור, גדול הפוסקים היום בעולם, הוציא נגדו מכתב גינוי חריף. הוא אמר, כל הרבנים באנגליה שלא ילחמו בו, העתיד של הקהילה וכל מי שירד מהדרך על הראש שלהם. עד שלא יצא המכתב, אחד לא צייץ נגדו. פחדו לדבר. למה? הוא מקושר עם הממשלה. הממשלה נתנה לו כוח. הרב הראשי הקודם של אנגליה, מפורסם, מוכר אלפי ספרים בשנה. מזמינים אותו לארגונים פה, כל מיני ארגונים אמריקאים, אירופאים, וכל מיני מקומות היי סוסייטי. מרצה מאוד מבוקש. מראיין אותו אפיקורס אנגלי. אומר לו, תגיד, אדם וחווה באמת היו או שזה משל? הרב הראשי הקודם של אנגליה. אומר, זה משל. לא היה אדם וחווה. רב ראשי! לא היה אדם וחווה, אומר. זה משל. שואל אותו האפיקורס, ומה עם יציאת מצרים? באמת נפתח הים? אומר, מה פתאום? זה גם כן משל. שואל אותו אפיקורס, איך נדע איזה קטעים מהתורה זה אמת, איזה קטעים זה משל? הוא אומר, כל מקום שהתורה לא מתאימה למדע, זה משל. הרב הראשי הקודם, שימו לב איזה שני ליצנים מינו שם. שמה בחיים לא ישימו רב אמיתי להיות רב ראשי, כי הם רוצים שהרב יעשה את רצונם, כל הכופרים. רב אמיתי, תלמיד חכם שעומד על האמת של התורה, שעתיים לא יחזיק שם מעמד. שעתיים, מספיק שהוא ידבר דרשה על צניעות, יזרקו אותו. ידבר שאסור לבוא במכוניות לשבת בבית הכנסת, יזרקו אותו. ידבר על נישואי תערובת, יזרקו אותו. הבנתם מה אני מדבר? אז כל רב שיגיד מה שכתוב בתורה באנגליה, ישר ירדו לחייו. למה? הם רוצים אוניברסיטה, רוצים אקדמיה, כמו פה השמאלנים של פה בתקשורת. יש עוד אחד, אני מבין את מהשני הסמים. זה פותח להם את הראש. מטיף לאישון סמים, טיפש מטופש. אחר כך אומר בדרשה אחרת, אחר כך מה הוא אומר? אומר, אם אשתך רוצה שתיקח אותה בשבת לחוף הים,
אתה חייב להניע את האוטו ולקחת אותה לים. שמעתם איזה שוטה? להניע מכונית בשבת זה עונש מוות בסקילה, שנאמר לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ללכת לחוף ים מעורב זה יהרג ולא יעבור. בן אדם אומרים לו בוא ניקח אותך לים מעורב, הוא צריך למות ולא להסכים. זה אביזריו דגילוי עריות, זה דברים נוראים, זה אחד משלושת העבירות שיהרג ולא יעבור. אסור ללכת אחר אישה ברחוב, אפילו אחרי אשתו. הוא אומר, קח את אשתך, אשתך רוצה שתיקח אותך עכשיו פה למרינה בהרצליה, לחוף הים המעורב, שכולם שם מסתובבים ערומים עם הילדים שלך, בשבת, ותראו איזה זקן יש לו, לא תאמינו. פאות כאלה, כיפה עם פונפון. מה אומר? קח אותה לים. אחר כך אומר, אם אשתך לא מוכנה ללכת למקווה, עזוב אותה. מה אתה כופה עליה? מה אומר? עדיף שתלך לפרוצה מאשר תקפה על אשתך להיות איתך. היא לא רוצה. עכשיו אני אתן לכם דוגמה. התורה אומרת, כל דבר אשתך מורדת, אל תתגרש. לא רוצה לשמור שבת. טוב, אני אשמור שבת. בעיה שלך. לא רוצה לאכול כשר. בעיה שלך. לא רוצה ללמוד דרשות, לשמוע תורה. בעיה שלך. לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, בסדר, עוד מנסים לעשות שלום בית. דבר אחד אין רשות לעשות שלום בית, מה הוא? טהרת משפחה. אם היא לא מוכנה ללכת למקווה, הוא לא יכול לגעת בה, לא יכול להיות איתה, לא יכול להתקרב אליה, איזה מין נישואים אלה? נישואים זה אינטימיות. אם בעל לא יכול בחיים לגעת באשתו, סתם יעשה עבירות. היא סתם תגרה אותו בבית, תביא אותו לאירורים של עבירה, הוא לא יכול לגעת בה. ואם הוא יקשל איתה, כתוב אלישה בנידת תומתה, לא תקרב לגאולות ערוותה. זו עבירה חמורה מאוד. על אמא שלו נאמר, או על הבת שלו, כתוב ערוות אמך לא תגלה, אמך היא. ערוות ביתך, בת ביתך, כל הדברים האלה. ערוות אשת אביך, כל זה כתוב לא תגלה, לא תגלה, לא תגלה, לא תגלה. שמגיע לאשתך, מה כתוב? ואלישה בנידת תומעתה לא תקרב לגלות ערוותה. לא כתוב לא תגלה ערוותה. אפילו לא מתקרב, לא תריח אותה, לא תעביר מיד ליד, לא תשנו באותה מיטה. למה? כי היא מצויה אצלך, זה אשתך. אתה רגיל להיות איתה. ואם אתה תתקרב אליה, אחרי שכבר התקרבת, אי אפשר לעצור אותך. אין אפוטרופוס לעריות. אומרים לך שעבירה ונחרטו הנפשות האלה, גם הוא וגם היא נחרטים. אז אם היא לא רוצה ללכת למקווה, אז אי אפשר לקיים יחסי אישות, אי אפשר, אז אין נישואים. אז מה אומר השוטה הזה? עדיף שתלך לפרוצה. מתיר ללכת לפרוצה. שמעתם איזה דרשנים נהיה לנו היום בדור הזה? ליצנים עדיפים עליהם. למה זה? שמעו דברי כפירה במשך שנים והשתפשה עליהם דעתם. בטח גם עושים כל מיני עבירות בעצמם. כן, אחד שכל כך חורה לו להצדיק משכבי זכר, מה זה אומר עליו? מאוד ייתכן שהוא בעצמו כזה, מתוך התת מודע. זה שהתחתן וכו' והוא מסתיר את זה, יש המון כאלה. כמה מאות פעמים במשך השנים באו לי בחורות לפקוט לי שהם תפסו שהבעלים שלהם בוגדים בהם עם זכרים. מאות פעמים. אתם יודעים, אני היה לי מעשה כזה, הייתי באיזה מדינה, לא רחוקה מארצות הברית, והיה יום שישי בבוקר, היה יום חמישי בלילה, והייתה לי טיסה. ביום שישי הייתה לי טיסה לאמריקה, אני מגיע כמה שעות לפני שבת. באה אליי איזו אישה עשירה, אומרת לי, אנחנו טסים לארצות הברית במטוס הפרטי שלנו, ויש לנו מקום בשבילך. אתה רוצה לבוא איתנו? לא תצטרך את כל הכאב ראש, לסלי תעופה, אנחנו נוחתים וכו'. אוו, שתבח שמו. זה שעון שבת. שתרים אותו, כן, כן, באמת. תרים אותו עד הסוף. ברוך השם. אמרה לי, אתה יכול לבוא איתנו במטוס מחר. אמרתי לה, מצד אחד הייתי סקרן, מה זה העשירים האלה שטסים במטוס פרטי, לראות מה הם עוברים לעומת מה שאנחנו עוברים. מצד שני אמרתי, תשמעי, אני כבר קבעתי עם איזה נהג שיבוא ייקח אותי מהשדה תעופה, אני לא בטוח, אני מתלבט. אז תוך כדי שהציעה לי, היא מתחילה לפקוט לי על בעלה.
בסוף מספרת לי שבעלה הוא אחד כזה. אמרתי, אני אבוא עם אחד כזה במטוס, אני אלך יחד איתו לגיהנום, חס וחלילה. הרי מה כתוב בתורה העונש על זה? סקילה. מה זה סקילה? נפילה ממטוס. זה סקילה. התרסקות מסוק, מטוס זה ארבע מיטות בדין. מה אתה מכניס את עצמך עם התורה? כל שנייה מגיע לנו עונש כזה חמור. אוי לרשע, אוי לשכנו. אתה בא, נכנס למקום שיש רשע שמגיע לו עונש מוות, חס וחלילה, אם השטן בא לקחת אותו, לוקח גם אותך, כתוב מפורש. אוי לרשע, אוי לשכנו. בשעה שניתן למשחית רשות להשחית, אינו מבדיל בין צדיק לרשע. מה הלכת לגור בהרצליה? מה הלכת לגור בתל אביב? כולם שם שמאלנים, שונא תורה, מסתובבים ערומים ברחובות, אין שם תורה. מה אתה הולך? בגלל שאתה עשיר, אתה חייב לגור שם? תלך לגור במקום של עשירים בירושלים. לפחות הילדים שלך יגדלו עם ילדים צדיקים. חסר עשירים חרדים בירושלים? גם יש להם וילות גדולות וכל מיני שכונות יוקרתיות, אבל הם חיים לפי התורה. לא, אבל הוא רוצה להיות במרינה. הוא רוצה להיות, אני יודע מה, במקום שנחשב להי סוסייטי. אבל הקדוש ברוך הוא לא אוהב כאלה מקומות. מילא, אתה כבר אנוס, נולדת פה, נו בסדר. אבל מה אתה הולך לשם? בן אדם צריך לשאוף לעבור תמיד למקום יותר טהור, יותר נקי, יותר קדוש. הלכתי היום לשם לדבר בבית הכנסת, עם ה-GPS, הגעתי לשם, אני רואה חנייה ענקית. לא הבנתי שזה חוף ים שם, מעבר ל... מעבר, אז אני באתי שנייה לפנות שמאל על החנייה, חשכו עיניי. וואו, מה הולך פה? הרבה שנים לא הייתי ליד חוף ים מעורב. מהר לקחתי ברוורס כמו משוגע, בנס לא עשיתי תאונה. מהר ברחתי משם, הכניתי עם הפנים לצד השני. אי אפשר לעבור שם עם, עם האוטו, איך אתה תגור שם? אתה רוצה לגדל ילדים בני תורה והילד שלך ירד למטה לשכונה וזה מה שהוא רואה ממול הבית? סדום ועמורה? מה עובר עליך? איפה המינימום יראת שמיים? אתה בשביל לעשות רושם על החברים החילונים שלך לשעבר, אתה אומר להם שאתה עברת לגור שם? אנשים בהם אומרים לי, אני רוצה לעבור למיאמי. אותו סיפור, גם חוף ים, זה. מה יש לך לעשות במיאמי? המזג אוויר, זה, יש שם דתיים, יש שם בתי כנסת. אני אומר לו, אתה גר בשכונה טובה של חרדים, בתי כנסת, ישיבות, רחובות נקיים. אתה תעבור לשם, לא יישאר זכר מהילדים שלך. מה חשבת, הילדים שלך יקבלו קדושה שם? הרחובות שם זה חוף ים. באמצע הכביש ברחובות אנשים הולכים ערומים, לגמרי ערומים. אין הבדל בין הרחוב לבין חוף הים שם. הולכים ברחובות, אתה נכנס לבית מרקחת, רוצה לקנות משהו, אנשים שם מסתובבים עם בגד ים, בחורות, בתוך הבית מרקחת, מעבר לכביש, מהחוף. איך אפשר לחיות שם? אלא מה? אין יראת שמיים. הכל הוא מהשפה לחוץ. יראת שמיים אמיתית? איך אני יכול בכלל לדרוך במקום כזה? הבנתם? אז בואו רגע נראה מה בורא עולם דורש מכל יהודי. בואו נראה. הרי אני מאמין באמונה שלמה בשלושה עשר עיקרים של התורה הקדושה. כמובן הכל מתוך פסוקים, זה לא סתם איזה סברה, כן? כאן הרמב״ם, זה הרמב״ם מביא את השלושה עשר עיקרים, הכל מתוך החומש. א', שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח. זאת אומרת, אל חי וקיים, תמיד חי, והנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אף פעם לא נרדם, אף פעם לא מתרשל, אף פעם לא הולך וחוזר אחרי שנה, אין כזה דבר. מצוי ומשגיח. יש הרבה חילונים אומרים, בטח שאני מאמין שיש בורא לעולם. מה, כזה עולם, מי יכול לברוא בן אדם, מוח, עיניים, חמצן, פירות? מה, אני מטומטם? אני לא מטומטם. אני רואה שמישהו ברא את העולם. אבל מי אמר לך שהוא עדיין פה? ברא את העולם, עשה חוקים בטבע והפקיר אותנו. פסוקים מפורשים בתורה שהוא כל הזמן משגיח. למשל, דוד המלך אמר, תכף נגיע לזה, שנגיע אם הקדוש ברוך הוא יודע את העתיד, תזכירו לי את הדוגמה הזאת. אז א', הקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח. ב', הוא אחד ואין שני. כי ידעת, ככה כתוב, וידעת היום כי השם הוא האלוקים, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. אין עוד אלוקים, אין לי שותפים, אין לי בנים,
אין לי כלום, אני אחד ויחיד. כל בן אדם שמאמין ביותר מאל אחד, או כמו הנוצרים שהמציאו דת טיפשית של הבורא עולם יש בן, ודרכו מנהל את העניינים, זה כפירה גמורה. גם לגויים זה עונש מוות, דרך אגב. הנוצרים דפקו את עצמם בצורה הכי הכי נוראית שאפשר. אם הם לא היו מאמינים ביושקה, עוד יש להם סיכוי שהיה להם עולם הבא, כי בסך הכל הם גם כן מאמינים בלא תרצח, הם מאמינים בלא תגנוב, הם מאמינים במשה רבנו שהוא היה גדול הנביאים, הם מאמינים בשכר ועונש, הם מדברים על גן עדן וגיהנום בכנסייה. זאת אומרת, רוב הדברים שהם מדברים, הם מאמינים בזה. הם גם כן מאמינים בלא לאכול חיות, אלא אם כן הם קודם כל מתות. זאת אומרת, כל השישה של המצוות בני נוח, שש מצוות בני נוח האחרות, הם שומרים. אחד, הרס להם את הכל. מאמינים ביושקה, נהיו עובדי עבודה זרה. נהיו עובדי עבודה זרה, אין להם חלק לעולם הבא. מה הרס להם את העולם הבא? הדת השקרית שלהם. דרך אגב, יש לי בשורה משמחת מאוד. עכשיו, שלושה חודשים כמעט, אכלנו את הלב פה יום ולילה, אני ועוד כמה אנשים יודעי דבר ובעלי כוח פה במדינה, כדי לבטל את התוכנית הנוראית של ערוץ הוט, חברת הוט בכבלים, שנתנו זיכיון לנוצרים המיסיונרים להקים פה ערוץ מיסיונרי בארץ שהיה גומר את המדינה. היה מנצר פה את כל החילונים. למה? רוב החילונים הם אנשי עמל, עובדים, מרוויחים כמה אלפי שקלים בקושי, שורדים. אלה יש להם מיליארדים של דולרים בלי סוף, כסף זורם להם. הם באמריקה באים לעניים או לאנשים קשי יום שקשה להם לשלם את המשכנתה ואת השכר דירה או שאין להם אוכל לשבת, הם נכנסים באצטלה כאילו הם יהודים למען יושקה ומביאים להם כל מיני מתנות ודברים וספרים על השטויות שלהם ואומרים לו, עכשיו אם הבן אדם דוחה אותם, הם אומרים לו, תשמע, מה אכפת לך, אנחנו נעזור לך, אתה, הבנו שאתה בקשיים, הם ערמומים שלא ברא השטן. כמה אתה חייב? 20 אלף שקל לבנק? אין שום בעיה, מחר נטפל בזה, רק תבוא אלינו ביום ראשון. יש דרשה של איזה אחד בתל אביב, מכניסים אותך לקט שלהם. עכשיו, מה אתה מבין מהחיים שלך? למדת תורה, אתה יודע מה זה נצרות, מה זה עבודה זרה, אתה לא יודע כלום. אתה מתחיל לחזור אחרי כל הטיפשיות שלהם בכנסיות שלהם, וגם את העולם הבא, אם היה לך סיכוי, הלך. הלך. אז עכשיו, ברוך השם, היום התבשרנו שבעזרת, תראו מה זה, השם גלגל ספרדי מרוקאי, אמסלם, להיות שר התקשורת לכמה ימים. כמה ימים הוא היה שר התקשורת? הוא לא היה שר התקשורת. דודי אמסלם, היה תקופה בין ממשלה לממשלה, שמו אותו איזה חודש, חודשיים. הוא עצר את זה. מזל שלא נפל לנו שמאלני ערב רב, שונא ישראל. מזל. הוא היה רץ לעזור להם עוד יותר. זה פנינו אליו על ידי כל מיני ערוצים פה של יודעי דבר, והוא חרה מאוד, כעס מאוד, שבאמת חברה בישראל נתנה זיכיון לנוצרים האלה להשמיד את עם ישראל, אף על פי שהוא לא דתי, הוא לא חרדי, אבל נשאר לו משהו מהמרוקאיות כנראה של הסבא שלו במרוקו, ועשה מאומות והתבטלה הגזרה. היום הודיעו שהם לא מקבלים. אבל שלא נשמח יותר מדי. אין, יש להם מספיק כלב, מספיק כסף הנוכלים האלה לקנות את כל הערוץ הזה, הוט, או יס, בקש, במזומן, את כל הערוצים. אין להם בעיה, הם יכולים לבוא לתת מיליארד דולר ולקנות את זה. זה הבעיה. כסף תמיד הולך לטומאה. זק וברו. הם דופקים בדלתות, הרד, הם הגיעו למצב שהם דופקים בדלתות. הם דופקים בדלתות. שנים הם דופקים, מכניסים DVD, כן? הם דופקים בדלתות ועושים הכל, והם מכניסים, הם נותנים לך מזוזות מתנה ויש בתוכם צלבים, ולא רק זה, הם נותנים לך בתי מזוזות מתנה. יש לנו שי בשבילך, זה נראה יפה כזה מזהב, ואז יש מאחורה מדבקה כזאת מכתיפה, אתה מקלף את זה, ומה אתה מוצא בפנים? כל מיני יושקה, תמונות עם הצלב, שמים לך את זה בבתים. עכשיו אתה מכניס מזוזות, אבל מה יש מתחת בבית מזוזה שאתה מקלף את זה, מייצרים את זה לכל מיני מפעלים, ונותנים את זה לאנשים מתנה, וזה שווה איזה, תודה, 100-200 שקלים זה שווה, ואנשים שמחים, וואו, קיבלתי בתי מזוזות, מכניסים להם את ה... תראה מה זה נוכלים. אתה רוצה לנצר אנשים, תדבר! מה אתה מרמה אנשים?
רמאים. הם לוקחים קטעים של רבנים, מדרשות, חותכים, מסלפים, שמים כותרות שקריות, כאילו שהרבנים הם נגד נשים, כאילו התורה היא נגד נשים. הם הרי יודעים שאין דת בעולם שהיא בעד נשים כמו התורה. לא באסלאם, בנצרות האישה זה השטן, לכן כומר אסור לו להתחתן. הם יודעים שהם אסוני נשים, והם רואים שהתורה משבחת הנשים בלי סוף. נשים יש להם בינה יתרה וצריך לכבד אותם, לקנות להם מתנות ולא חס וחלילה שאשתך לא תפקה ולא לצייר אותה, שמי שמצייר את אשתו זה פוגע לו בפרנסה, והעתיד של עם ישראל זה ביד הנשים. הקדוש ברוך הוא נתן להם לגדל את הילדים, ושאנשים הביאו את המראות שהיו מתקשטות במצרים, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תעשה את הכיור של המשכן מהמראות של הנשים, שבזכות הנשים נגאלתם ממצרים, בזכות נשים צדקניות נגאלנו, ובזכות נשים צדקניות אנחנו עתידים להיגאל, ומאות של דברים בעד הנשים. והנבלות הנוכלים האלה מה עושים? תפסו איזה ככה, איזה אחד, שתיים, למשל אותי שמו שאני מדבר על טומאת נידה. מה זה אומר? שאני דיברתי נגד נשים? יש טומאה וטהרה בתורה, גם לגברים, גם מצורע. עכשיו הוא טמא, הוא נטהר, גבר גם כן, זב. זה יכול להיות בגבר, גם גבר יכול לקבל טומאת נידה, אם הוא נוגע וזה, יושב על כיסא של אישה וכו'. יש טמאים, טומאה יש גם בגברים, גם בנשים, והם יודעים את זה, הנוכלים האלה. איזה רמאים, הם לוקחים קטע שמישהו מדבר עכשיו על טומאת נידה, ואומרים, תראו, ראיתם איך מזלזלים בנשים. עכשיו, נשים פה, הן לא מבינות. הן שומעות את המילה טומאה, מה הן מבינות? כאילו שאנחנו טמאות. מה זה שייך? עכשיו בזמן המחזור הביציות מתפוצצות, ביציות נותנות חיים, דבר שנותן חיים ונהרס, זה כמו נשמה שהייתה בגוף, יצאה הנשמה, הגוף קיבל תומה. גם מישהו שהוא היה איזה אפילו תלמיד ישיבה, יצא לו הנשמה, מה הגוף? כהן לא יכול לעמוד שם. מה זה? זה היה הרב של השכונה. כהן לא יכול להיכנס, למה? הוא יקבל תומה מהגופה של התלמיד ישיבה שנפטר, או בבית קברות. מותר לכהן להיכנס לבית קברות, אבל יש שם הרבה צדיקים. אז מה? יש טומאה וטהרה, ואלה נוכלים, והם מנצלים את הבורות של החילונים שבחיים שלהם לא פתחו ספר, וכל היום מציסים אותם לסנות הדת עוד יותר, ולסנות במיוחד את הרבנים. למה? כי מיד איך שהם מצליחים להציס את החילונים נגד הרבנים, הם באים ואומרים שכל התורה שבעל פה זה הרבנים המציאו. אבל איך אפשר, חביבי? אי אפשר להבין מצווה אחת מתרייק מצוות בלי תורה שבעל פה. לא היית יודע מה זה תפילין, לא היית יודע מה זה שבת, לא היית, איך תדע מה זה מזוזה? ומה כתוב לך במזוזה? שצריך לשים את זה על מזוזות ביתך. מה? מה לשים? איפה לשים? באיזה צד? למעלה, בצד, למטה? מה לתלות? מה כותבים בפנים? איפה כל זה כתוב? כתוב ברית מילה, והיה לראות בבשר אורלתכם. ביום השמיני, מול כל זכר, מה זה אורלה? לא כתוב איפה זה. איך מלים תינוק? לא כתוב. מה קורה אם זה נופל על שבת? לא כתוב. מה קורה אם התינוק צהוב? לא כתוב. מה קורה אם עשו ברית לאח שלו ומת? האם מותר גם לעשות לו? הוא גם כן צהוב כמו שאח שלו היה. יש כל כך הרבה הלכות בברית מילה. מה זה פריאה? איך בכלל ידענו שצריכים לפרוע את האתרה אחרי שחותכים את האור? את האורלה, מאיפה ידענו? מה עושים עם האורלה? אחרי שחתכת, מה עושים עם זה? צריך לקבור את זה, אפשר לזרוק את זה, יש כל כך הרבה דינים. שום דבר לא כתוב בתורה. בתורה כתוב שאסור לעשות מלאכה ביום שבת. מי שעושה מלאכה ביום שבת מקבל עונש מוות בסקילה, והנשמה שלו נחרטת לעד ולעולמי עולמים. אבל איך שומרים שבת? לא כתוב כלום. לא כתוב בורר, לא כתוב מחבס, כל זה מאיפה למדנו? יש מלאכת המשכן, איך בונים משכן, 39 מלאכות לעשות משכן, שזה בית מקדש נייד, ובסוף הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, כל זה אסור לעשות בשבת, אבל יש כל כך הרבה דינים על כל אב מלאכה, יש תולדות, ויש עושה שני מלאכות ביחד, ואב ותולדה, מסכת שלמה, שבת, שנה לימודים מהבוקר עד הלילה, אתה צריך כמה פעמים לחזור על זה עד שתהיה בקי בשבת, ואחר כך לעבור על כל הטור, בית יוסף, שולחן ארוך, עד לילקות יוסף של ימינו, כי יש הרבה דברים חדשים. 7 שנים לימודים, דוקטורט יותר קל לעשות בכל תחום, באוניברסיטה, קלי קלות.
רק לדעת איך שומרים שבת, 7 שנים לימודים מהבוקר עד הלילה, כדי להיות בקיא בהלכות שבת. איפה כל זה בתורה שבכתב? מה כתוב? 2 משפטים, שותים שכמותכם. אפילו איך כותבים ספר תורה, אי אפשר לדעת בלי תורה שבעל פה. פרשה פתוחה, פרשה סתומה, כמה רווח מעשירים בין פרשה לפרשה, כמה צריך מסגרת להשאיר, למה יש לפעמים אותיות קטנות, למשל ויקרא, א' קטנה, או כל מיני מילים, יש כאלה פסוקים שיש מעליהם נקודות, כל הדברים האלה, זה הכל קיבלנו בתורה שבעל פה, בלי זה הספר תורה פסול. הבנתם? איזה דיו, איך תדע איך לכתוב ספר תורה? דיו כימיקלי, עשית כימיקל, כמו דיו של עת, כימיקלי, לא טבעי, מותר לכתוב איתו ספר תורה, איך נדע? איך נדע עכשיו איך מכינים את הדיו? איך נדע עם איזה כלי כותבים את הספר תורה, בלי תורה שבעל פה? יש כל כך הרבה הלכות. הבנתם איזה שוטים? אז הם יודעים שהם רמאים והם מרמים את העם. למה הם כל כך שונאים רבנים? כי הרבנים מראים לעם איזה שקרנים הם ואיזה נוכלים ורמאים ואיזה דת מטופשת יש להם. והעם מבין. אז ברגע שננטרל את הרבנים, נוכל למכור לעם ישראל את יושקה שלנו. כמו שהוכחת את הנוצרי, בדרשה, אני ראיתי את זה לפני 7-8 שנים. כן, לימוד שהיה לי עם הכומר, עם הפרופסור הנוצרי. אבל רגע. נסכם אחת לתמיד עם הנוכלים אני, שלא ניפול בטעות אפילו לבזבז דקה עליהם יותר. מילא אם הם היו נאמנים ליושקה, אז הייתי נותן להם קצת כבוד. אתה מאמין באליל הזה, אבל אתה הולך איתו עד הסוף. אבל הם גם עליו מצפצפים, הנוכלים האלה. אפילו ממנו הם עושים צחוק. למה? בואו תראו. הם באים ואומרים שהוא בין האלוקים והוא יהיה המשיח. בסדר, שמענו. בספר שלהם, הברית החדשה, זה מחולק לכמה ספרים. מרק, מתיו, ג'ון, לוק. 4 ספרים ויש גם תוספות. זה נקרא אקט. בסוף יש להם נספחים. אחד מהארבעה ספרים שלהם נקרא מתיו. בעברית מתי, מתיתיהו. כן, יעני היהודי שהלך אחרי יושקה. והוא כאילו מהאבנגליונים שנתן את ה, כן, את התורה של יושקה. שם כתוב בפרק מתיו, פרק 5, פסוק 17 עד פסוק 19. 3 פסוקים, שימו לב מה יושקה אומר. תראו איך הנצרות נגמרת בדקה למי שיש לו שכל בראש. בדקה גמרת איתם. אחת לתמיד, נוקאוט שהם לא יכולים להתעורר ממנו. יושקה אומר ככה, שמעו טוב, תלכו תבדקו באינטרנט, תכניסו מתיו פרק 5 פסוק 17 ותתחילו לקרוא ותראו מה כתוב שם. אומר יושקה, אני חס ושלום לא בא לערער על התורה או על הנביאים, אלא רק להוסיף נופך. מי שיערער על מאות אחת שבתורה, אות אחת שבתורה, אפילו על יוד אחת שבתורה, שזה אות קטנה, יוד אחת, או אפילו על קוצו של יוד, אתם יודעים, היוד יש לו שפיץ כזה מלמעלה, מי שיוריד את השפיץ של היוד, נשאר היוד, לא השתנתה התורה, רק הורדת את השפיץ של היוד, או שיערער על מצווה אחת קלה שבתורה, אפילו על המצוות הכי קטנות שבתורה, וילמד אחרת ממה שכתוב לאחרים, מקולל יהיה במלכות השמיים. מי שישנה מצווה אחת מהתורה וילמד אנשים אחרת ממה שכתוב בתורה, יהיה מקולל על ידי בורא עולם. אם ככה הם אבא של המקוללים. כי כל מה שהם למדים זה הפוך מהתורה. הם מחללים שבת, זה הפוך מהתורה. הם אוכלים טרפות, זה הפוך מהתורה. מסתובבים בלי ציצית, זה הפוך מהתורה. כל מה שהם עושים זה הפוך מהתורה. אז מילא, אם היו שומעים בקול יושקה... לא, אבל הם גם בקולו לא שומעים. הם לא שומעים. אם היו שומעים בקולו, קודם כל הם צריכים להיות חרדים הדוקים. אחרי שהם היו חרדים, אז הם היו יכולים לבוא ולהגיד, אנחנו סוברים שיושקה זה המשיח. ואז הייתי מוכיח להם בדרך אחרת שהוא לא המשיח. למה? כי בספר שלהם הם משייכים אותו לדוד המלך. הם אומרים, הם יודעים שכתוב אצלנו משיח בן דוד,
נכון? אז הם רוצים להוכיח של אבא של יושקה הוא מזרע דוד המלך. אז הם מביאים מישי את כל הדורות עד אבא של יושקה. איך קראו לאבא של יושקה? יוסף. יוסף הנגר. היה עובד באיקיה. יוסף הנגר, שומעים? הוא הכיר בחורה יהודיה בשם מרים. יוסף ומרים, שני יהודים. התארסו. מה זה התארסו? חופה וקידושים. שם לטבעת, אמר לה, הרי את מקודשת. שני עדים חתמו, נסע. ככה היה המנהג אז. אין בית. הולך לעבוד כמה חודשים, חוזר אחרי כמה חודשים, בונים בית מהכסף שהוא חסך. זה לא כמו היום צריכים 30 שנה לעבוד, לבנות בית. היו, מה היו בונים? עושים צריפים, סוגרים את זה עם זפת, שלא יהיה נזילות וכו'. חשמל לא היה, צנרת לא היה, שירותים לא היה, לא היה, קרמיקות. מה היה? הכל מעץ, רצפה מחול, מיישרים אותה ככה, וזהו. תוך יומיים שלוש בונים בית. אני צריך כסף, לחטוב עצים, לקלף אותם, לחבר אותם, מסמרים. זהו. חזר אחרי כמה חודשים, רואה, נהיה לה בטן עגולה כמו אבטיח. אומר לה, מה זה? אני לא נגעתי בך מעולם. מה, אתה חושד בי? אני בתולה. אלוקים בא אליי ועיבר אותי בחלום. והילד הזה יהיה משהו גדול. עכשיו הוא, אם היה מלשין עליה, על הסנדרין, היו מוצאים אותה להורג, אישה שזנתה, אשת איש. מה עשה? נשאר איתה. וככה התחילה הדת שלהם. עכשיו אני שאלתי את הכומר הזה, תגיד לי, אדוני, אני אומר לו, אתם בזבזתם עמוד וחצי להוכיח של אבא של יושקה הוא מזרע דוד המלך. למה? כדי להוכיח שיושקה זה המשיח, כי אם הוא לא מזרע דוד המלך הוא לא יכול להיות משיח, לעולם, נכון? הוא לא יכול להיות משיח, הוא חייב להיות מזרע דוד המלך, כך כתוב בתורה, משיח בן דוד. אז למה הוכחתם כביכול שיוסף הנגר הוא מזרע דוד המלך, אם מיד לאחר מכן אמרתם שהוא בכלל לא אבא של יושקה? הוא היה מחוץ לעיר, יושקה לא יצא מהזרע שלו. תראו איזה טעות מטופשת, טעות כזאת של שוטים, כל הדת שלהם טעות אחת גדולה. לא צריכים ללכת כזה רחוק, מספיק שאתה מראה להם שיושקה אמר, כולם חייבים להיות חרדים, לדקדק על המצוות הכי קטנות שבתורה, מי שישנה מצווה מהתורה הוא מקולל, אז כל הנוצרים מקוללים. אני כמה פעמים דיברתי עם כמרים, לא מול מצלמה, גם בפגישות עסקיות וזה, כאלה שהם מטקסס, מיוסטון, הייתי שם כמה פעמים. אנשים רצו שאני אכיר איזה אנשים נחמדים הם, אוהבים את ישראל. באמת, הם אוהבי ישראל. כל פעם שאלתי אותם 4-5 שאלות, ראית איך הם מתים מבושה. מיד הם קלטו את כל הבלוף שלהם. 5-6 שאלות, אתה שואל אותם, הם מקבלים אלם. קודם כל יש סתירות בין הספרים שלהם. פה מתארים את כל השתלשלות הדורות בצורה אחת, פה יש 22 טעויות. תאר לך שאצלנו היה כתוב בבראשית, אברהם הוליד, תרח הוליד את אברהם, אברהם הוליד את יצחק, יצחק הוליד את יעקב, יעקב הוליד את יוסף, נכון, יוסף הוליד את מנשה, כן, השתלטלות הדורות. פתאום אתה הולך לספר ויקרא, בכלל שמות אחרים, במקום תרח הוליד את אברהם, אומרים לך אבשלום הוליד את אברהם, אברהם הוליד את עזרא, עזרא הוליד את יצחק, יצחק הוליד את מנשה, מנשה הוליד את אחמד. אתה אומר, רגע, מה הולך פה? אז ממי יצא יוסף? מעזרא או מאברהם? מה הולך פה? ככה זה בספרים שלהם. מצד אחד משייכים את יוסף הנגר ל-30 ומשהו שמות, בצד אחר מביאים 30 ומשהו שמות אחרים עם 22 סתירות. פלא פלאים, איזה דת מטופשת. ולא רק זה גם. אחרי שאתה מראה להם את זה, אז הם נתקעים. אז מה הם אומרים? טוב, אז כנראה שמרים היא מזרע דוד המלך. אז אתה אומר להם, רגע, אתם לא תצליחו לברוח לעבוד עלינו. קודם כל לא כתוב על זה מילה בספרים שלכם. לא ניסיתם להוכיח שהיא מדוד המלך. ודבר שני, גם אם היא הייתה מדוד המלך, ממתי הולכים לפי האמא? לפי משפחותם לבית אבותם. אם אבא שלך כהן, אתה כהן. אם אמא שלך כהנת, אתה כלום. אתה ישראל רגיל. למשפחותם, לבית אבותם. כל הנצרות בתוך שנייה מתמוטטת עוד לפני שבזבזת על זה 5 דקות.
והם על הדת המטופשת הזאת שחטו מיליוני יהודים, עינו אותנו במרתפי הכנסיות, אינקוויזיציה, גנבו לנו את הבתים, את הכספים, את העסקים שלנו בספרד ובפורטוגל, ובכל העולם מתנכלים אלינו עד היום. והיום כוחם בלשונם ויש להם הרבה כסף. הרבה, הרבה, הרבה כסף. אתם יודעים שחצי מהאדמות באמריקה שייכות להם? עכשיו היה קונספירציה שמאות כמרים אנסו ילדים. ובאמריקה זה לא ישראל. בישראל, אם מישהו יאנוס ילד, כמה כסף הוא כבר יוכל לתבוע אותו? 100,000 שקל? 50,000 שקל? במקרה הטוב. באמריקה, על דבר כזה, זה מיליוני דולרים כל תביעה. ויש אלפי תביעות נגדם. הם נתנו אדמות, נתנו רכוש במיליארדים כדי להשתיק את העניין. להשתיק את העניין. יש להם בלי סוף אדמות. כל מי שמת בלי ילדים, כל מיני אלי נפט, מאמינים בכנסייה, תורמים להם בלי סוף. הבנתם? דרך אגב, גם יש הרבה יהודים שוטים שגם כן תורמים להם. גם זה יש. אבל מה נעשה? זהו זה. יש אדם, יש לו זכות לתרום לישיבה קדושה, או להציל נפשות, או לארגן שיעורי תורה, ויש אדם תורם לסטרה אחרה. אין מה לעשות. טוב, נתקדם הלאה. הכלל השני, הקדוש ברוך הוא מצוי, והכלל הראשון, הקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח, הכלל הראשון הוא אחד, אין שני. העיקר השלישי, אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. אי אפשר לדמיין את הקדוש ברוך הוא, לא לשמש, לא לאיזה צורה מסוימת, לא לעמוד, לא לכלום. מה שאתה רוצה לדמיין את הקדוש ברוך הוא, אל תדמיין. אל תדמיין צורה, אל תדמיין מידה, אל תדמיין צבע, ואפילו אל תדמיין אותיות. לפי הקבלה, זה קצת בעייתי באמת, לפי הקבלה המקובלים אומרים שצריך לכוון שם השם י' כ' ו' כ' עם ניקוד של עירה. חיריק מתחת ל-י', כמו שכותבים עירה זה ארבע אותיות, י' כ' ו' כ' זה גם כן ארבע אותיות. אז ניקוד מתחת ל-י', כן, מתחת ל-ה' שווה, מתחת לאלף קמץ, והיא לא מנוקדת. אבל זה קבלה. זה לא הפשט ולא ההלכה. בהלכה הרמב״ם כותב לך מפורש, אסור לדמיין את השם בשום דרך שנאמר, למי אל מי תשוויוני ואדמה. למי תשוו אותי וזה יהיה דומה. אין כזה דבר. ועוד כתוב, כי לא איראני האדם וחי. ואם לקדוש ברוך הוא היה צורה, אז אפשר לראות אותו, כי הוא דמות חומרית. ואם היית רואה אותו, היית מת. אז כולם היו מתים. אז כתוב, כי לא איראני האדם וחי. אי אפשר, למה? אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. העיקר הרביעי, שהוא קדמון לכל הקדומים. לא היה שום דבר לפני השם, כי השם תמיד היה. תשאלו אותי עכשיו, ילד קטן, נגיד שיש ילד חכם בן 4-5, הוא בא לאמא שלו, אמא, מי עשה את אלוקים? הוא שואל. מי עשה את בורא עולם? כל הזמן אומרים לילד בגן, אלוקים עשה אותנו, אלוקים ברא את העולם, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ילד קטן מבין, יש שולחן, יש נגר. יש טלפון, יש חברה שעשתה טלפון. יש סידור, מישהו התפיס. כולם מבינים, לכל יצירה יש יצרן. מיד נשאלת השאלה, אז מי עשה את בורא עולם? נכון? ככה שואלים אנשים. אז מי ברא אותו? זו שאלה שנובעת מבורות. למה? כל הכלל הזה שאם יש יצירה יש יצרן, זה רק בעולם חומרי. חומר הוא תלוי בזמן. מקום שיש בו חומר, יש בו זמן. אין חומר, אין זמן. אין ממד של זמן בעולמות העליונים כמו פה. הכל זה הדמיה. זה לא זמן אמיתי כמו פה. פה יש לך 60 שניות בדקה, 60 דקות בשעה, 24 שעות, הכל מחולק והכל עובד, כדור הארץ הוא בתנועה של 1,700 קילומטר לשעה, מסתובב וגומר בשנה סיבוב מסביב לשמש, תוך כדי שהוא מסתובב סביב צירו, והוא נטוי ב-28 מעלות, הכל היה מבריאת העולם ועד היום לא זייף בשנייה. אם כדור הארץ היה מזייף בשנייה בשנה, הרולק של 100,000 דולר אחרי 10 שנים היה הולך לפח. כל שנה מזייף בשנייה, אחרי 10 שנים כבר מזייף ב-10 שניות. כבר מזייף, הנה, אצלך נהיה, אצלי עוד לא נהיה.
כבר יש הבדל של דקה. אחרי 50 שנה כבר מזייף בשתי דקות, שלוש דקות, 100 שנה. השעונים האלה שוויצרים הם אמורים להיות מדויקים. אז אם כדור הארץ היה מאיץ או מעט, בחיים לא היית יכול לקיים את היהדות. איך היית יודע מתי סוף זמן קריאת שמע? איך היית יודע לחשב דברים? הרי הכל הולך לפי זמן, כן? שיעור של כאכילת פרס תוך 4 דקות. אם לא היית יודע זמן, לא היית יכול לדעת מתי לברך, מתי לא לברך, כלום לא היית יכול לדעת. כן? אז לכן רבו, מתי שבת מתחיל, מתי שבת יוצא, זה דברים שתלויים בדקות. נכנסה שבת לפני דקה, חיללת שבת. אחד אומר נכנס, השני אומר לא נכנס. בעיה. כן? לכן, זמן שייך, כמו שאלברט איינשטיין גילה לעולם, זמן חייב, קיים רק במקום שיש חומר. וזה מה שהרמב"ן אמר 700 שנה לפניו. הרמב"ן הוא כותב על המילה בראשית, בראשית, בריאת הזמן. איך שנברא החומר, התחיל הספירה של הזמן. כי לפני שהיה מאורות, ירח ושמש וכוכבים ותנועה, איך אפשר היה לחשב זמן? לא היה חומר, אז אפשר היה לחשב זמן. לא היה שמש, ירח, 24 שעות, לא היה את כל זה. איך שנבראו המאורות, התחיל ספירת הזמן. אפילו שבורא עולם תלה אותם ביום הרביעי, הם כבר היו קיימים. אבל תלה אותם ביום הרביעי וסידר את הכל. אז עכשיו זה דבר מאוד מעניין. במקום שאין חומר, אין זמן. עכשיו, אלוקים תמיד היה. מה זה תמיד היה? פשוט מאוד. כיוון שהוא לא חומר, אז אין לו התחלה וסוף. רק לדבר של חומר יש התחלה וסוף. אלוקים תמיד היה. מה זה תמיד היה? אין אצלו היה הווה ויהיה. כל הזמנים הם תמיד כמו הווה. לך תבין את זה עכשיו. אתה יכול להבין כזה דבר? עכשיו שואלים אנשים, תראה, אם אלוקים יודע את העתיד, אז איך אנחנו בוחרים? הרי לא יכול להיות שנבחר הפוך מהידע שלו. עכשיו נולדתי, הוא כבר רואה בגיל 90 אם אני אהיה צדיק או רשע. הוא כבר עכשיו ראה, ברגע שנולדתי, הוא ראה 90 שנה קדימה, הוא יודע את העתיד. אז אם הוא ראה שאני רשע, אז בחיים לא יכולתי להיות צדיק. ואם הוא ראה שאני אהיה צדיק, בחיים לא יכולתי להיות רשע, אז אני רובוט. אז כל התורה שקר. חס ושלום. למה? כי כתוב בתורה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. ויש שכר ועונש. אם אני רובוט, על מה נותנים לי עונש? בורא עולם מזיז אותי ימינה ושמאלה ונותן לי מכות? מה הולך פה? עשית שאני אהרוג. אני רובוט. מה אתה רוצה? בשביל מה יש בית דין? בשביל מה יש שכר ועונש? בשביל מה שלחת הנביאים להזהיר אותנו לא לעשות עבירות? בלתי אפשרי. אז כמובן שאנחנו בוחרים, וזה שהשם יודע את העתיד, זה לא מכריח את הבחירה שלך. לקדוש ברוך הוא יש יכולת לקפוץ לעתיד ולראות איך בחרת עוד לפני שבחרת. אני אסביר לכם מה הנקודה. שבורא עולם ברא את העולם לפני 5,780 שנה, 5,780 שנה, באותה שנייה שהוא ברא את העולם, באותה אלפית השנייה, מבחינתו נגמר ה-6,000 שנה. הבנתם? אין אצלו עבר והווה ועתיד. הכל אצלו מונח על מסך. זאת אומרת, הוא כבר קפץ 6,000 שנה קדימה וראה את כל הבחירות של כל האנשים בכל המצבים, בכל הגלגולים. אנחנו עדיין חיים את ההווה ובוחרים, הכל אנחנו בוחרים. אבל הוא יש לו את היכולת, כיוון שהוא לא חומר והוא לא משועבד לחומר ולזמן כמו פה, להיות מעבר לזמן. וזה אין לאף אדם יכולת להבין איך זה מתבצע. ככה הרמב״ם כותב בהלכות תשובה. שהתשובה לשאלה הזאת רחבה מן הים. אם תיקח את כל הים שבעולם, 72% מהעולם, תמלא את זה דיו בעת, עדיין לא תגמור להסביר איך זה עובד. אבל הרמב״ם מסכם, הקדוש ברוך הוא ודאי נתן לנו בחירה מלאה, שנאמר הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אם תיוולד זכר או נקבה לא אמרו, אם תיוולד בהרצליה או בת ים או חולון או ניו יורק, הכל נקבע בשבילך. מי ההורים שלך נקבע? אם תהיה זכר או נקבה נקבע. אם תהיה עשיר או עני באופן כללי נקבע. אם תהיה חכם או טיפש באופן כללי נקבע. גבוה, נמוך, הכל נקבע. מחלות תורשתיות, גנטיות, DNA, הכל נקבע.
רק דבר אחד לא נקבע, צדיק או רשע לא נאמר. ללמדך שכל מטרת בואו של האדם לעולם זה אם להיות צדיק כמשה רבנו או רשע כירובעם בן נבט. הבחירה בכל, בידו של כל אדם ואדם. לכן, אף אחד לא מעניש אותך אם יש לך עיניים כחולות או עיניים חומות. אף אחד לא מעניש אותך אם אתה קרח. אף אחד לא מעניש אותך אם אתה שחור או לבן או סיני, עם עיניים מלוכסנות. אף אחד לא מעניש אותך אם אתה זכר או נקבה. אף אחד לא מעניש אותך אם אתה נמוך מדי. אף אחד לא מעניש אותך אם אין לך מוח מפותח. אף אחד לא מעניש אותך אם אתה אוטיסט. אין על זה עונשים. הדבר היחיד שמקבלים עליו עונשים קשים, אם הולכים נגד בורא עולם. אמר לך לשמור שבת ואתה מחלל. להפסיק לגנוב ואתה גונב. להפסיק לעשות עבירות ואתה עושה עבירות. וגם כן אם אתה שומע בקולו יש שכר גדול. רק זה! כל השאר לא בידיים שלך. תהיה יפה, תהיה מכוער, תהיה בצבע כזה, תהיה בצבע... שום דבר. אם תהיה יהודי או גוי, לא, לא שאלו אותך. הכל נקבע בשבילך. דבר אחד בידיים שלך, תצא מהעולם הזה צדיק או לא? זה אין, שהרמב״ם כותב, אין שום כוח שמושך אותך לא לצדיקות ולא לרשעות. אבל יש כללים, מצווה גוררת מצווה. התגברת על היצר הרע ועשית מצווה, מיד מזמנים לך משמיים זכות לעשות עוד מצווה. פה יש איזה שיעור. אם לא היית עושה את המצווה הקודמת, לא היה מזמנים לך בונוס ללכת ולהרוויח עוד מצווה על הדרך. עשית עבירה, מיד מזמנים לך עוד עבירה. אמר לך חבר שלך ביום שישי בערב, בוא ניסע לדיסקוטק בתל אביב. אתה כזה מתחיל להתחזק, שומע דרשות, לא בא לך לחלל שבת. תכננת לשמור, לבוא לבית כנסת, אבל הוא משכנע אותך, רק הפעם, תבוא, יהיה שם זה, ו... נכשלת, נכנסת לאוטו, נסעת איתו. איך שהגעת למועדון, מה מזמנים לך? קריסטינה משוודיה. היי! מה גרם שהיא נטפלה אליך? נכשלת באחד, הפילו אותך עד הסוף. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אתה רוצה להיות גוי? אין שום בעיה, מביאים לך את קריסטינה. עכשיו נפלת עם קריסטינה, הבאת גוי לעולם. הגוי הזה עכשיו יגדל, יום אחד יהיה היטלר. מה חשבת? יגדל יהיה גזען, כי אחרי אתה תריב איתה והיא תחזור לגרמניה. היה פה מעשה כזה. היה פה איזה... דתי לאומי, חייל קומנדו באיזה סיירת פה. בן אדם דתי, גדל דתי, כיפה סרוגה. חייל לתפארת, איך אומרים? מלח הארץ. הכיר איזה מתנדבת בקיבוץ. גרמניה, שהיצר הרע בא, הוא לא בא עם איזה מכוערת, הוא כבר הביא לו איזה אחת יפה, טמטמה אותו. לאט לאט הוא שכנע את עצמו, אז מה? אז אני אגער אותה, אז נראה מה יהיה, היא טובה אליי וכו'. עכשיו החברים שלו מהיחידה הם כולם דתיים. איך ניתן לאח שלנו להתחתן עם גרמניה? סוף העולם מבחינתנו. איזה אנחנו חברים אנחנו? מה לא עשו לשכנע אותו? הוא לא מסכים. לא נשבר. יש לו כבר תאריך לנסוע לגרמניה חתונה איפה? באולם של כנסייה ביום ראשון. חברים שלו משתגעים, אי אפשר לשכנע אותו. אומר, אין מה לעשות, אני מואב בה, אין. לא יכול לחיות בלעדיה, ניסיתי, לא עובד. החברים אמרו, מה נעשה? תקצו עצה. אמרו, בואו נעשה לו תרגיל. הזמינו אותו לדירה של אחד מהם, ביום שלפני הטיסה, בבוקר. אחרי צהריים הטיסה, בבוקר הזמינו אותו, אומרים לו, תשמע, אתה נוסע להתחתן, כבר לא נראה אותך, אתה תגור בגרמניה, קנינו לך מתנה. תבוא לבית של דורון, ניתן לך את המתנה, תיפרד מאיתנו, אנחנו חברים, היחידה וזה. ההוא, מה זה היה שמח? סוף סוף החברים שלי הסכימו, נשברו. הוא נכנס לדירה, עכשיו הם שלושה בריונים והוא אחד. חיילים, כולם קרביים. אמרו לו, בוא תראה איזה הפתעה נעימה, הכנו לך בחדר. הביאו אותו לחדר, אחד מהם בריון, חף אותו ככה, נפל על הרצפה, חף אותו בכל הכוח. מיד סגרו את הדלת ונעלו את הדלת. ועכשיו בארץ כל החלונות שלהם סורגים, אתה יודע, אין איפה לברוח. אמרו לו, יש לך תפילין בארון, יש לך לחם, ירקות, קופסאות טונה, יש שם שירותים, מגבות, הכל. אתה לא יוצא מפה עד יום שני. עד יום שני אתה לא יוצא מפה. מה? אין לי זמן לשטויות שלכם, יש לי חתונה מחר, לא יודע מה.
צעקות, צריכות, כללות, דופק בדלת, אני אתבע אתכם, אני אגמור אתכם, אני ארצח אתכם. אומרים לו, על גופתנו המתה אתה תתבולל עם גרמניה נכדה של היטלר. על גופתנו המתה. לא, זה לא נכון, היא אוהבת יהודים, היא לא כזאת, תפתחו! מה זה, מחכים לי שם, יש לי 500 מוזמנים לחתונה! איזה מעשה, זה מעשה שהיה רבותיי, זה אמיתי. לא נותנים לו לצאת. איך שעברה החתונה, יום למחרת, באו, פתחו לו אגרופים, מכות, הם שלושה על אחד. תירגע! הוא רץ מהר לטלפון, התקשר אליה. קריסטינה, I'm so sorry! עוד לא פתח את הפה. יהודי מלוכלך. אמרו לי, מה את מבזבז את הזמן שלך עם יהודי מלוכלך? היטלר היה צריך לגמור את העבודה. איך הוא השאיר אתכם בעולם? אני מטומטמת, בזבזתי עליך זמן, עשית לי בושות. כולם בכנסייה שאלו, נו, איפה היהודון שלך? נאצים שם, חסר נאצים שם. ואני עברתי את כל זה ובסוף לא הופעה. מה זה כללות? קלה את היהודים, הוא קיבל אלם. חשב שהיא, איך אומרים? מסתובב לחברים שלו, אומר, וואו, אין לי בושה להרים את הפנים שלי, להסתכל לכם בעיניים. ממה הצלתם אותי? הייתי עכשיו חי שם בקרב הנאצים האלה שם. עד היום יש שם מקומות של נאצים, לא כל מקום. יש שם מקומות רק נאצים, גם אמריקה יש. באמריקה יש עיירות, אתה בא לשם עם כיפה או משהו, באים אליך, מסתכלים עליך, כאילו מחפשים את הקרניים. הם חושבים שליהודים יש קרניים, לא בדיחה. אז אתה שואל אותם, מה אתה מחפש? מסתכל לך ככה על הראש, אומר לך, אין לך הורנס, איפה ההורנס שלך, הקרניים שלך? מה גרם להם לטעות? שהם תרגמו את התורה, אז כתוב שמשה ירד מהר סיני, קרנו פניו, מלשון קרן. הם הבינו, הם לא הבינו קרן אור, שזה קרן אור. הם חשבו זה קרניים, אז הם ציירים את משה, מביא את לוחות הברית עם זוג קרניים. ראיתם את התמונה הזאת או לא? אז בטיפשותה הם חושבים שליהודים יש קרניים כמו פרה. לא בדיחה. באמריקה יש כאלה אלפים. ככה לימדו אותם. בואו נסיים רק כי אני צריך להמשיך הלאה. בואו תשמעו טוב. אז אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. ושהוא קדמון לכל הקדומים. כן? ואין עבודה לזולתו. שומעים? אי אפשר לעבוד אף אדם. אף אליל. חוץ מהקדוש ברוך הוא. יש כאלה יהודים עובדים את הרב שלהם. גם זה עבודה זרה. שמים תמונות שלו בכל מקום, משתחווים לקבר שלו, משתחווים לכיסא שלו, אומרים הוא לא מת. גם זה עבודה זרה. כל בן אדם שמשייך כוח אלוקי למישהו, בין בו חי, בין בו מת, נכנס בעבודה זרה. הרב וולבה עליו השלום, המשגיח המפורסם, כותב בספר שלו על אשור, שמי שנותן לאדם, לכל דבר, מאמין בכל דבר בבריאה, שהיא יכולה להועיל לו מלבד השם, זה עבודה זרה. אחד מאמין בכסף, זה עבודה זרה. אחד מאמין בדוד שלו, זה עבודה זרה. אחד מאמין באיזה בבא שמספר לו כל מיני סיפורים, זה עבודה זרה. הכל עבודה זרה. אין עוד מלבדו. אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. תצא רוחו, ישוב לאדמתו. יש רבנים צדיקים, יכולים לתת ברכה, ברכה של צדיק מתקיימת, הצדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מתחשב בזה, כל זה נכון, תודה. אבל להגיד שבזכותו, להגיד שהוא הציל אותי, להגיד שהוא שידך לי, והוא הציל את חיי, והצדיק ריפא אותי, או הרב הקבור פה בזכותו ניצלתי, זה עבודה זרה. ויש אלפים כאלה עם סקנים ופאות ושטריימלים שכל יום עובדים עבודה זרה. אני יכול להראות לכם סרטונים שצילמו אותם במצלמה נצטרת, משתחווים לכיסא של הרב שלהם שכבר נפטר לפני עשרות שנים. עובדים אותו, לא את השם. פעם אמר לי אחד, אם הרב שלי יגיד לי לאכול חזיר, אני אוכל. במילים אחרות, אני עובד אותו, לא את השם. מה שיגיד לי אני עושה. ויש כאלה רבנים שמנצלים את הטיפשים האלה ושולחים אותם למשימות שמד. לך תהרוג רב אחר, לך תהרוס אותו, לך תקליט אותו. עושים את הדברים האלה כי הם מנצלים את הטיפשות של האנשים. והאנשים, אתם יודעים, נופלים בפח שלהם וככה זה נהיה כבר קט. לך תהרוס תהוא, לך תהרוג את הזה. כן. ויודע מחשבות בני אדם,
כתוב שדוד המלך שאל את הקדוש ברוך הוא, אני עכשיו אברח לקהילה עם עין, היה עיר כזאת, האם יסגירו אותי אנשי קהילה לשאול? הקדוש ברוך הוא אמר לו, יסגירו. זאת אומרת, אתה רואה, הנה דוגמה, מיני הרבה דוגמאות שהקדוש ברוך הוא יודע את העתיד, מה יהיה, טוב. ונבואת משה רבנו עליו השלום אמת, כל מה שמשה אמר בתורה הכל אמת, ושמשה רבנו הוא אדון לכל הנביאים, היו הרבה נביאים, 48 נביאים ושבע נביאות, וגם לגויים היו כמה נביאים, אבל צריכים לדעת, הגדול מכולם זה משה, כל הנביאים היו צריכים ללכת לישון ומקבלים את הנבואה בחלום, ומשה היחידי שעמד על רגליו ער והשם דיבר איתו. לכן אומרים לא קם עוד נביא כמשה, מלשון לקום על רגליו. הוא יכל לעמוד ולדבר עם השם, וכל שאר הנביאים היו חייבים לישון. גם בלעם, תראו בפרשה בשבת הקרובה, שבאים אליו השליחים, מה הוא אמר להם? המתינו לי עד מחר ונראה מה השם יגיד לי בלילה. כי הוא לא יכול לקבל נבואה ביום, הוא חייב ללכת לישון, כן? אבל משה הוא היחיד שהיה במדרגה הכי גבוהה מכל הנביאים. שהתורה נתונה מן השמיים, לא רבנים כתבו אותה, לא משה המציא אותה, אף אחד לא הוסיף מילה לתורה. כל ה-304,805 אותיות בתורה, כולם מבורא עולם. אין אחד שהוסיף, אין אחד שגרע. ושלא תשתנה התורה בשום זמן חס ושלום. התורה זה לא פוליטיקה, היום זה ככה, בעוד 10 שנים האווירה ברחוב השתנתה, אז בואו נשנה את התורה. הבנתם? שכתוב בתורה שמשכבי זכר, שאיציק שכב עם אבי ויש על זה עונש מוות, זה נוגע גם להיום. ושכתוב מחלל שבת, מות יומת ונחרטה הנפש, זה נוגע גם היום. ואין שום הבדל בזה שהיום מדליקים אש בלחיצת כפתור, ופעם היו צריכים להביא מאש קיימת, עם איזה לפיד. זה לא משנה. לא תבערו אש בכל מושבותיכם, זה עד סוף כל הדורות. זה לא משנה איך ידליקו אש. כל דרך של הדלקת אש אסורה. למה? התורה לעולם לא תשתנה. שום דין בתורה לא ישתנה. אם אמרו לך לפני 3,000 שנה אסור לאכול חזיר, גם היום אסור. ואמרו לך שאסור את זה ואסור את זה, הכל מה שכתוב אסור, גם היום אסור. ומה שכתוב מצווה, גם היום מצווה. ואסור לשנות, הרפורמים שינו אחד, שניים, תראה מה נהיה מהם. מחתנים גברים עם גברים, מחתנים אנשים עם כלבים, עושים בר מצווה לכלב, תורמים לחמאס. איך הם נהיו ככה? הם שינו מצווה אחת בציצית, בוא תראה מה נהיה מהם. לא תאמין שתראה אותם, איך הם נראים. תעמוד ותלך לבית כנסת רפורמי, קודם כל אסור לדרוך שם. אבל אם תיכנסו שם במנהטן יום שישי בערב, זה נראה כמו תיאטרון ג'אז. רבנית קוריאנית גויה, עם עקבים וחצאית מיני, מנגנת בצ'לו ושרה אופרה. כל הנגנים גויים, כמעט כולם הומואים. כל הקהילה 98% גויים, 2% יהודים, ליברלים, תומכי פלסטינאים. כולם ככה, זה הרפורמים של אמריקה. בסוף הם באים לביבי, הרסת את היחסים עם יהדות ארצות הברית, שוטים שכמותכם. אלה יהודים אלה, אלה כולם גויים גמורים, וגם אם היו יהודים הם שונאי ישראל, מה אתה צריך אותם פה? הם שונאי ישראל, הם מכריזים שהם נגד ישראל, מבחינתם שישראל תשרף. כל ההפגנות שלהם, כל מה שהם כותבים בעיתונים, ניו יורק טיימס, כל העיתונאים האלה, זה כמו פה השמאלנים של פה ששונאים את החרדים, אותו דבר שם, הם שונאים את ישראל. לא היה פה הכתב של הטלוויזיה הישראלית, ריין אותם במנהטן, אמר להם, אכפת לכם מישראל? אחד לא אמר כן. כולם אמרו ישראל, אנחנו אמריקאים. אתם לא יהודים? לא, לא מעניין אותנו. אם הבן שלכם או הבת שלכם התחתנו עם גויים, זה יפריע לכם? מה פתאום? זה הרפורמים. עושים בר מצווה לכלב, שמים לו תפילין על הראש, מה אתה רוצה יותר מזה? זה המציאות שם. תראו ביוטיוב, תשימו בר מצווה, תראו. לכן, התורה לעולם לא תשתנה. והקדוש ברוך הוא מעניש לרשעים ומשלם שכר טוב לצדיקים. פה למשל, הרבה רבנים אורתודוקסים גם כן נופלים. היום בדור שלנו יש אינפלציה ברבני צעצוע. רבני צעצוע, אתם יודעים מה זה רבני צעצוע? רבנים לילדים. הם באים לחילונים בזמן שהם עושים את כל העבירות של התורה כל דקה ודקה,
השם אוהב אתכם, אתם צדיקים שלי. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. רצף של שקרים. א', לא כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, יש רשימה שלמה בגמרא שאין להם חלק לעולם הבא. רשימה שלמה, אפיקורסים, מינים, כופרים בתורה, האומר משה בדאי, עושה עבירות ביד רמה בפרסיה, אין להם חלק לעולם הבא, זו רשימה שלמה. אז זה אחד. דבר שני, כתוב מפורש שהשם שונא את הרשעים. אתה אומר את זה כל יום שלוש פעמים. שומר השם את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. ומה אתה אומר? מסנך השם אסנה. תכלית שנאה שנאתים. מי אמר את זה? דוד המלך. דוד המלך בתהילים, 3,000 שנה. מה כתוב? מי שנגדך השם, אני שונא אותו תכלית שנאה. אין שנאה יותר גדולה מזאת. כי הקדוש ברוך הוא שונא את הרשעים. הרמב״ם כותב בהלכות תשובה, אתמול, לפני שחזרת בתשובה, היה סנוי, משוקץ, מתואב, מרוחק. סנוי, משוקץ, מתואב, מרוחק, והיום הוא אהוב, וידיד, וקרוב. התהפך 180 המצב שלך. לפני שבוע כשבחו לא רצה להסתכל עליך. כולך מקושקש וקעקועים, כולך עגילים, כולך כמו גוי גמור, חי עם גויה, חי כמו גוי, אוכל כמו גוי, לא מברך, לא אכפת לך מה נכנס לך לפה, שום תפילה, שום תפילין, שום שבת, שום חגים, שום אמונה, שום כלום. איך השם יאהב אותך, אתה מורד בו כל רגע ורגע. והנה באת לכמה דרשות, או שקיבלת איזה דיסק של דרשן אמת, והתעוררת והתחלת להצטער איך היית עד היום, איך שעשית את התפנית, נהיית אהוב וידיד ומקורב. תראו, אבל כתוב לך מפורש ברמב״ם, אם אתה רשע עושה עבירות, השם שונא אותך. ואם אתה שומר מצוות, השם אוהב אותך. וכל מי שאומר אחרת הוא רמאי. רמאי, זה לא משנה איזה כובע יש לו ואיזה זקן, הוא רמאי. זה נגד התורה. ומי שלא מאמין לי, תפתחו אורחות צדיקים, שער החנופה. אם אני לא זוכר נכון, זה פרק 21 או 23, לקראת הסוף, 17, תקראו שם בשער החנופה. הנה, למדנו מילד, ראיתם איזה יופי. פרק 17 שם, כתוב שם מי שמתחנף לאנשים שעושים עבירות, אוי לו ואוי לנשמתו. כת חנפים אינם מקבלים פני שכינה, שמתחנפים לאנשים שמורדים בהשם. לכן כל מי שיגיד לך, אין כזה דבר עונש, השם מבין אתכם. מה, מי אמר לך? מה אתה, הקדוש ברוך הוא החדש? מה אתה, משה רבנו החדש? התורה מלאה בעונשים. יש כאלה אומרים לי, וואו, אתה מה זה מלחיץ? אז מה התשובה שלי? התורה היא מלחיצה. אני פשוט אומר לך את האמת. אחרים לא אומרים לך את האמת. אני כן אומר לך את האמת, זה ההבדל. אני לא המלחיץ. הקדוש ברוך הוא מלחיץ. בעל הבית דוחק, רבי עקיבא אומר במשנה. העולם הזה זה כמו אחד שבא למכולת, לוקח בהקפה. יום אחד החנווני בא, אומר, היי, מה עם החוב? בעל הבית דוחק. הזמן קצר, המלאכה מרובה, הפועלים עצלים, ובעל הבית דוחק. זה רבי עקיבא, משל על כל העולם. הבעל הבית דוחק, אתה חייב שלם, אם לא אני בא לטפל בך. זה העולם, מה אתה חושב, העולם הזה זה הפקרות? ולסיום, אז תזכרו, כל מי שבא אומר לך, השם אוהב את כולם, מספיק שאתה יהודי, השם אוהב אותך, מספיק עם הבבלת והבלבולי מוח השקריים האלה. מספיק עם זה כבר. זה כתוב בתורה במפורש שאפילו הזכות לשבת בארץ הקודש היא בתנאי שנשמע בקולו. כתוב, כי לא תימכר הארץ לצמיתות, כי לי הארץ. ברצונו רש"י כותב, נתנה לנו, וברצונו לקחה מאיתנו. שלא תחשוב שאני חייב לך איזה משהו. היום אתה חי פה בארץ, 6-7 מיליון יהודים, בנית אימפריות, חברות, בניינים, תל אביב, כבישים. מחר תקדיש את השיאה, אני מעיף אותך לעזאזל. מעיף אותך מפה, הערבים ישחטו פה את כולם וכולם יברחו. גם זה כתוב. זה כבר קרה בחורבן בית ראשון, זה קרה בחורבן בית שני, היו פה פרעות בחברון לפני עשרות שנים. זה לא דבר חדש. לכן אל תיקח שום דבר כמובן מאליו. זה שאתה יושב פה, אין לך שום ביטחונות. הנה, מספיק שהבאתי לכם את הקורונה, מאות מיליארדי שקלים נזק.
מעל חצי מיליון עניים חדשים בחודשיים, אין להם מה לאכול, אנשים מיואשים מהחיים, רוצים להתאבד. תראו מה נהיה פה, מעל מיליון מובטלים חדשים, לא כל המובטלים יהיו עניים, יש כאלה להם חסכונות, חצי מיליון מהם יהיו עניים בחודשיים. מהפך פה כזה, מה שבנו פה ב-40-50 שנה נמחק בחודשיים. מי הוא העיוור שלא רואה כמה מכות אנחנו חוטפים? אין בית שאין בו מת. אם זה מקורונה, ואם זה מסרטן, ואם זה מלחץ דם, ואם זה מסכרת, אין בית שאין בו מת. ואנשים שמדרדרים ונישואי תערובת, 60 אלף בנות יהודיות חיות פה בכפרים ערביים. איך לא נמרות את השערות? וכל אחת מהם הביאה 10 מחבלים יהודים לעולם, שמצטרפים לחמאס ולג'יהאד. יהודים על פי ההלכה, כל אחת מהם בממוצע מביאה לפחות 10 ילדים. זה לא שנקין שם ילד וכלב. אין כזה דבר, כל שנה ילד. ומי מביאה מחבלים שהולכים לבית ספר ובועטים בהם יהוד, יקלב, ואז כדי להוכיח שהוא לא כלב והוא לא בוגד והוא לא יהודי, שזה מילת גנאי, מצטרף לחמאס. זה לא אני ממציא, זה אמרו אנשים אחרים שחזרו בתשובה וכאילו באו להתגייר והם היו יהודים. אומר, כל האחים שלי בחמאס, 10 אחים בחמאס, ואחד בא וברח מהכפר ונהיה חרדי. והוא סיפר לפעיל ערכים, כל העשרה אחים שלי מחבלים. ויש פה סרט הפלסטינאים היהודים, ראיתם את זה? ראיתם את הסרט הפלסטינאים היהודים? אלפים, אלפים שמה. הם יהודים והם בכלל מתנהגים כמו ערבים שונאי ישראל. לא נתפס בשכם. פה בארץ מלא גויים שבאו מכל מיני מדינות, מלא גויים. ושם מלא יהודים. עולם הפוך, תוהו ובוהו. איך לא נפקה, תגידו לי אתם. שהקדוש ברוך הוא מעניש לרשעים ומשלם שכר טוב לצדיקים. מי שאומר למחלל שבת תבוא באוטו לבית כנסת ביודעין שהוא יקבל על זה סקילה וקראת, זה רב זה? זה פושע, מחתי הרבים. מה אתה אומר לאנשים לבוא לבית כנסת עם אוטו? אם הוא בא מעצמו, בסדר, תיתן דרשה, והוא מקווים שהוא יבין את המסר. מה אתה נותן לו אישור? כבוד הרב, אני גר רחוק. טוב, אין בעיה, תבוא. מה תבוא? הוא בא באוטו, אתה גורם לו לעשות עבירה הכי חמורה בתורה. אתה תשלח אותו לרצוח גם? אתם יודעים מה זה מחלל שבת? העונש מחלל שבת יותר גרוע מהעונש שהוא רוצח בתורה. זה לא צחוק. לכן שימו לב מה קורה פה. והכלל ה-12 שיבוא מלך המשיח, אף על פי שיתמהמה, אחכה לו כי בוא יבוא. ככה אנחנו אומרים, זה פסוקים. אמנם הוא מתמהמה כבר 2,000 שנה, אבל ודאי הוא יבוא. ושהוא יבוא, יש הרבה אנשים שיקללו את היום הזה. פעם אמר לי איזה חילוני, בזמן שהערבים היום מתפוצצים עלינו כל יום פה, כבר נמאס לו, אז הוא בא אליי, אומר לי, כבוד הרב, מתי כבר יבוא משיח ויציל אותנו מהצרות האלה? ואמרתי לו, אם אני הייתי במקומך, הייתי קורא כל יום תהילים שלא יבוא המשיח. הסתכל עליי ככה, מה? אמרתי לו, מה אתה רוצה שיבוא משיח? אתה מחלל שבת, אוכל טרפות, כל הגוף שלך מקושקש. מה יבוא משיח? יעיף אותך עם ביתה לאלף הזזל. אתה קראת מה כתוב בתנך על המשיח? שני שליש מהעולם ייכחד ברגע. רק 20% יגאלו מעם ישראל, 80% כתוב, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית, להיות לכם לאלוקים, כמו שגאלתי אתכם במצרים, רק 20% יצרו, 80% מתו במכת חושך, אותו דבר יהיה בסוף, מי שמחלל שבת יגאל, באיזה דמיונות אתה חי? אות היא בני וביניכם, זה ההסכם, אתה לא שמרת את ההסכם, מה פתאום שתיגאל? פסוקים מפורשים. זה לא אני כתבתי את התנך, זה נביאים, זה נבואות. חז"ל אומרים שארית ישראל לא יעשו עוולה ולא ידברו כזב. אחרי שיבוא המשיח כבר לא יהיה נוכלים ורמאים ושקרנים וגנבים. מה זה שארית ישראל? אלה שישארו. משמע איפה כל האחרים? נכחדו. וגם בתחיית המתים כתוב, ורבים מישני עפר יקיצו. רבים, אבל לא כולם, אומרים חז"ל. מי שם מלווה בריבית, לא קם. מי שם חלל שבת, לא קם. מי שהתחתן עם גויה, הילדים שלו גויים, מרד בקדוש ברוך הוא, עזב את עם ישראל, היה עובד אלילים, הוא יקום בתחיית המתים? מה מגיע לו שיקום בתחיית המתים? גויים צדיקים מסרו נפש להיות דתיים, ללכת אחרי בורא עולם, גויים בני נוח.
הם יהיה להם והוא לא יהיה לו, אין אפליות, אין אפליות בין יהודים לגויים. יש גויים צדיקים שיש להם עולם הבא וגן עדן, לפי הרמה שלהם, ויש הרבה יהודים, לא עלינו, לא עליכם, שיוכלו אותה בגדול ביום הגאולה, ביום הדין הגדול והנורא. וזה הכל כתוב. והעיקר האחרון, שהקדוש ברוך הוא עתיד להחיות את המתים, שתהיה תחיית המתים. ומי שאומר לא יהיה כזה דבר, קודם כל הוא שוכח שזה כבר קרה עם הנביא יחזקאל לפני 2600 שנה. הקדוש ברוך הוא לקח אותו לעמק, הראה לו את כל העצמות של שבט אפרים שהיו שם כבר 800 שנה. 800 שנה. ובסוף מה? שומעים? 800 שנה, הוא אמר לו, תחיינה העצמות? הוא אמר לו, לא יודע, אתה יודע. מאיפה אני יודע מי פה יש לו זכות לקום בתחיית המתים, מי צדיק, מי רשע? כשבחור אמר לו, תתחיל להגיד את הנבואה שלך, חזרה להם הנשמה, העצמות התחברו, קמו אלפי אנשים, ניערו את האבק מעצמם. קמו מתוך הקברים, היו זרוקים שם 800 שנה בשמש. חזרו לחיים, הגמרא אומרת שיש כאלה אמוראים שמעידים שאנחנו מאלה שהנביא יחזקאל יחיה. קוראים לזה חזון העצמות היבשות. כל הגויים בעולם מאמינים בזה, ערבים, נוצרים, רק פה עושים מסחרה מהיהדות. זה אחד מהעיקרים, רבותיי. שימו לב, אתה יכול להיות חרדי אדוק, ובתוכך אתה לא מאמין שתהיה תחיית המתים, אתה אפיקורס, לא מצטרף למניין. הבנתם כמה זה חוט השערה בין להיות צדיק לרשע? חוט השערה. אתה מאמין שיבוא משיח? כבר 2000 שנה שמענו את זה. כופר, אי אפשר לכלול אותו במניין. יש עוד דבר, תדעו לכם, יש כאן היום, לא רוצה להיכנס לשמות, נהיה מודה פה. יש אחד במיוחד, אבל גם אחרים עושים את זה. שתובע אנשים בבית משפט חילוני ומוציא מהם כספים. זה נקרא מויסר, מוסר. מי שמוסר יהודי לבית משפט של גויים או של חילוניים, אין לו חלק לעולם הבא. הוא לא מצטרף למניין, וזה לא משנה איזה זקן יש לו, ואיזה פאות, ואיך הוא מתלבש, ומה הוא מדבר. זה כבר לא משנה יותר. ברגע שהוא תובע אנשים בבית משפט חילוני ומוציא מהם כספים, זה נקרא גזל. ואדם כזה אסור לכלול אותו כעשרה במניין. זה לא משנה, גם אם הוא רב מפורסם. זה לא משנה. יש הלכות. מוסר שהולך תובע אנשים שומרי שבת ומוציא מהם כספים על ידי בית משפט חילוני, הרב עובדיה כותב על זה תשובה שלמה. אדם כזה מייקר את השופטים הרשעים. יושבים לך שם שופטים מחללי שבת, אוכלי טרפות, חלק מהם בכלל הומואים, חלק מהם בכלל תומכים בחמאס. אלה יושבים שם שונאי השם, ואתה עושה אותם חשובים, שהם ידונו למי מגיע כסף, בזמן שיש לך דין תורה? ככה אתה שורף את התורה שלי? זה לא משנה, עוד פעם אני אומר לכם, זה לא משנה, יכול להיות ראש ישיבה, יכול להיות דרשן גדול, יכול, מה שלא יהיה. שמעת שהוא תובע אנשים בערכאות, אל תעמוד לידו, אסור לעמוד לידו 400, אסור להגיד לו שלום, אסור לדבר איתו, אסור להתחתן עם הילדים שלו, אסור לקבל את הילדים שלו לתלמוד תורה. הוא בחרם מנודה, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. הוא בנידוי, תדעו לכם, שלא תגידו לא אמרתי לכם. זה לא משנה. מי שתומך באחד כזה בכל דרך שהיא, אוי לא מיום הדין שהוא תומך בכאלה אנשים שהם מוסרים. יש לך בעיה עם אנשים על כסף? תזמין אותם לדין תורה. לא יבואו. הבית דין ייתן לך מכתב הרשעה, יגיד לך הוא לא בא, הוא מבזה את הבית דין, לך קח אותו לבית משפט של גויים. אבל כל עוד לא הזמנת אותו לדין תורה וטבלת אותו בבית משפט חילוני, איבדת את העולם הבא שלך. ברגע, מה אתה חושב שזה צחוק? אין על זה פשרות, רבותיי, תסתכלו, תלכו, תבדקו בגוגל. מה דינם של מוסרים? זה גמרא, זה משנה במסכת סנהדרין. המוסרים והאפיקורסים והכופרים בתורה והאמינים. מוסרים זה מוסרים יהודי. אפילו אתה מלשין על יהודי למס הכנסה, איבדת את העולם הבא שלך. אתה מלשין על יהודי ל-FBI, בגלל שאתה מקנה בו, נגיד שהוא מתחרה שלך בעסק. באו FBI, תפסו אותו, איבדת את העולם. אפילו אתה מוסר רק את ממונו של יהודי, לא את היהודי. אתה רק אומר ל-FBI, יש שם ביער ליד איזה עץ, מיליון דולר שמישהו יחביא. מי זה? לא יודע מי זה. ראיתי שם איזה אחד יהודי יחביא שם. אבל מי זה? אתה יודע מי זה, אבל אתה לא אומר מי זה. אבל את הממון שלו מסרת ל-FBI, איבדת את העולם הבא שלך.
שמעתם רבותיי? כמה אנשים עושים טעויות. אפשר לאבד, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד, ויש אדם מאבד עולמו ברגע אחד. יהי רצון שאנחנו כל יום בחיינו נזכה לקיים את 13 עיקרים של היהדות, ונלמד אותם טוב, ועל פה, כל יום אחרי התפילה תגידו את זה חצי דקה, עד שתדעו את זה בעל פה. כמו את התפילה, ובעזרת השם לא ניכשל בזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.